שלום רב לכולם, היי, שמח שאתם פה. טוב, מה שנעשה היום זה את הוובינר שדיברנו עליו, לגבי קפריסין אדוקיישן ובחינת בבחינת השקעות נדל"ן. איתי, שלום. שלום, שלום, מה נשמע אורי? כמו בטלוויזיה. הכל בסדר, תודה. איתי, למי שמכיר או לא מכיר, הוא מומחה די גדול בכל מה קשור בקפריסין. אנחנו נעשה מצגת עצמית קצרה. שלום, אהלן תיבה. נציג עצמנו בקצרה ואז נתחיל. אה, רק שנייה. אוקיי, האם כולכם רואים את מה שעל המסך, את המצגת? שמישהו יגיד משהו. מישהו? כן, רואים. יופי, נהדר. מדי פעם אני... אחלה. מדי פעם אני אכנס לצ'אט אם מישהו כתב משהו. בסדר. אתם מראש תסלחו לי שאני לא... אני קצת משתעל מדי פעם. טוב, אני הבעלים של חברת ווידיטי, With the Things, אנחנו חברה לייעוץ פיננסי. עושים הרבה דברים, בין השאר גם מוכרים מידע. היום הוובינר הזה ללא תשלום, בהמשך ככל ומי שירצה יצטרף לסיור, יצטרף בתשלום. בכל מה שנגיד היום, אין בדברים משום המלצה להשקעה, ייעוץ השקעות, ייעוץ מס, ייעוץ משפטי, כל סוג של ייעוץ, חיזוי שיקוף. התוכן מוגש כתוכן לימודי, מוגש כדעה אישית, בכל נושא שיש בו רישיון מאחוריו, כמו עורך דין, רואה חשבון, אנחנו מפנים לבעלי הרישיון. אפשר גם להגיד שבסופו של יום זה בנוי על הניסיון האישי שלנו, וזה יכול להיות סובייקטיבי בחלק מהדברים. אכן. עכשיו אנחנו כן נשקף ככל שנוכל את המידע כדי שיהיה כמה שיותר מדויק, אבל בסופו של דבר, עד שלא מגיעים לשטח, אנחנו יכולים לדבר כמה שרוצים ולעשות כמה שרוצים תנועות ידיים. אוקיי, אז אני אתחיל. אני אתחיל. כן, טוב. זה אני, עם חולצה יפה ולא נוחה. אה, כמו שאמרתי, שמי אורי לב-ארי, אני בעלים של חברה לייעוץ פיננסי. אנחנו עוסקים בתכנון תכנון פיננסי, אסטרטגיות השקעה וניהול הון. סליחה, בגדול, עובדים בכל מה שקשור בשוק ההון, נדל"ן בארץ, נדל"ן בחו"ל, קרנות השקעה, מסלולי חוב, השקעות בעסקים, תכלס הופכים כסף גדול לכסף ענקי. אנחנו מה שנקרא כלבי השמירה הפיננסיים של משק הבית, ועושים מה שאפשר במסגרת השמרנות והניהול סיכונים, כדי להגדיל את ההון המשפחתי ולהגיע ליעדים חומריים. שלום לכולם, שמי איתי ארז, קודם כל תודה רבה לאורי שמארח אותי היום. כמו שאתם רואים במציאות אני פחות יפה מהחליפה שם, זה היה חליפה של חתונה, אז תסלחו לי. אני בעלים של חברת ווינס גרופ, אנחנו מתמחים ברילוקיישן ונדל"ן בקפריסין, אנחנו נותנים ייעוץ ושירותים של רכישות נדל"ן, ליווי בתהליך רילוקיישן וסיוע מחלקות משפטיות, פתיחת חברות בקפריסין וכל המסביב. אני בטוח שחלקכם קצת נתקלו בי ברשתות החברתיות. תרגישו חופשי לשאול אותי כל שאלה, כל דבר שעובר לכם בראש בתהליך, ובשביל זה אנחנו פה. אוקיי, חלקכם לא יודעים, אבל חוץ מזה שאני בעלים של חברה לייעוץ פיננסי, אני ממציא פתגמים סינמטיים. חלק מהפתגמים בני 5,000 שנה, חלק בני 6,000 שנה, וזה פתגם סיני עתיק שהוא בן בערך 5,600 שנה, שהמצאתי לאחרונה, והוא משקף את מה שהולך להיות פה. אין דבר כזה שאלה טיפשית, בהחלט קם טיפש שלא שאל שאלה. אני לא חושב שיש פה אף אחד טיפש, ולכן כמה שיותר שאלות יותר טוב. תנו לנו את החסד של לסיים משפט, ואז תשאלו את השאלה לא באמצע המשפט, נענה ככל שניתן, יהיה זמן לשאלות, אבל אפשר לשאול במקום, זה בדרך כלל הרבה אנשים אחרים, השאלה גם תעניין אותם וגם התשובה. אז באמת לשאול כמה שיותר. אוקיי, מה יהיה לנו היום במפגש? נדבר על עילם הקפריסין, יתרונות מול חסרונות. יש כאן נושאים, זה מאוד רחב מה שאפשר לדבר עליו, אנחנו לא נדבר על הכל, אנחנו רק נותנים טעימה מה שנקרא, כשמגיעים לשטח רואים דברים אחרת. נדבר למי מתאים, מעבר או רכישה בקפריסין, זה לא מתאים לכל אחד.
מעבר זה רילוקיישן. נבחן את התהליכים של בחינת של קבלת תושבות. יש אנשים שיכולים לעבור בשביל לגור שם, יש אנשים שרוצים לישון רק חודשיים, אז יש יתרונות וחסרונות לכל דבר. נדבר על חינוך בקפריסין, חלק משמעותי מאוד, למעשה אפשר לומר שזה החלק הארי לפני שעושים כל דבר, קודם רוצים חינוך, מבחינת מסגרות לילדים, לכל מי שמעוניין ברילוקיישן. ההמשך ישיר תהליכי ניתוק תושבות מישראל, כדי להיות תושב ולא רק לגור שם, אלא באמת להיות תושב כל דבר ועניין. המיסוי בקפריסין שונה מהמיסוי בארץ. אנחנו נדבר קצת על על פתיחת חברה בע"מ. חוקי המס בקפריסין מאוד שונים מאשר בישראל, ויש פה פוטנציאל רווח מאוד מאוד גדול מבלי לעבוד יותר. פשוט צריך להבין מה המחירים שמשלמים. נעשה סקירה גיאוגרפית לגבי המקומות שאנחנו יותר מתחברים אליהם. אנחנו הרי לא נמצאים ב-100% מקפריסין, אלא רק במקומות שבינינו יש להם יתרון משמעותי על פני מקומות אחרים. חלק מזה זה גם הנדל"ן, ההשקעה עצמה. אני יודע שיש אנשים שפה רק בשביל זה, אז אנחנו נענה ככל שניתן. ובסוף נדבר על מבנה הסיור עצמו. הרי בסופו של דבר מטרת הוובינר הזה, פרט לתת ערך ולתת הבנה, היא גם להזמין אתכם לסיור שאנחנו עושים בתשלום. הסיור מאוד מאוד רחב, זה באמת בעיניי, אני אומר את זה בצורה אובייקטיבית, אבל גם סובייקטיבית, נותן ערך מאוד גבוה למה שהוא עולה. אבל נגיע לזה בהמשך. טוב, נתחיל ביתרונות של קפריסין. איתי? אז מה אתה חושב? למה איכות חיים זה דבר כל כך טוב בקפריסין? אתה היית שם, מה הרגשת? מה הווייב? כן, אז אני הייתי בקפריסין כמה פעמים, בחודשים האחרונים פעמיים בשביל הסיור עצמו, גם כתייר, גם כמי שמסתכל על זה, כאילו, גם כתייר כבא ליהנות, גם מי שמסתכל על זה בעיניים של רילוקיישן, וגם מי שמסתכל על זה בצורה של משקיע שהולך לשים כסף בשביל לקנות נכס. אפשר גם להגיד אבל, שאחד היתרונות הגדולים של קפריסין כשרשמת סיגה סיגה, זה מה שחסר לנו היום במדינה. חסר אני, לנו שקט, רוגע, שלווה. ללא ספק, ללא ספק, אם היה מוצר כזה סיגה סיגה לקנות בארץ, אני הייתי הצרכן העיקרי שלו. מצד שני זה גם יכול להיות כחלק מחיסרון שגם עליו ניגע, כן. אבל בהחלט איכות חיים בקפריסין זה משהו שהמון אנשים מחפשים, זה משהו שאפשר למצוא אותו בקפריסין, התחושה הזאת שאתה נוחת מהמטוס ושזה אבן שיוצאת מהלב כי בישראל הכל בלחץ, שזה יתרון סופר משמעותי. כן, במיוחד השנה ורבע האחרונות, הרבה, גם לפני, תכלס, שנה לפני, עם כל מה שהיה, לא נכנס לזה לפוליטיקה. לראות את המצגת. אני אענה בזוג. לא, כן, אני הורדתי כדי שאני אוכל לראות אתכם, יש לי מישהו שאלה, אחרת אני מפספס את הצ'אט. אני כבר חוזר. כן, בסדר, סבבה. לגבי הקלטה, אני מקליט את זה, אבל מטעמי פרטיות של מי שנמצא ואנחנו לא משדרים אותה, יש לנו, יש המון אנשים שביקשו, שרצו להגיע היום ולא יכלו, אז כנראה, לא כנראה, בטוח אנחנו נעשה עוד מועד. נעשה העתקה של אותו תוכן בדיוק, בעוד כשבועיים. טוב, אני חוזר לשיתוף. אוקיי. באופן טבעי, אנחנו נמצאים 40 דקות טיסה, מקצה לקצה בערך 4-5 שעות מרגע שאני יוצא מהבית עד רגע שאני נוחת בקפריסין, אולי אפילו 4, אולי אפילו 3, תלוי בהרבה דברים, ובהרבה מקרים הקרבה הזאת, גם הביולוגית, כאילו זואולוגית אפשר לקרוא לזה, כשנוחתים בקפריסין בעצם הכל נראה אותו דבר, כאילו אותם צמחים, אותו תוואי נוף, בהרבה מקרים, כאילו כאילו בסיור האחרון שהייתי בקפריסין, עם אשתי וילדים, אז היא אמרה שזה כמו הגליל, רק בלי כפרים. אמיתי, תקשיב, זה עניין. זה כמו הגליל, רק בלי כפרים. זו דוגמה טובה. זה לא, דוגמה טובה. כן, אשתי עשויה מחומר מיוחד. כן, זה בהחלט דוגמה טובה. אחד הדברים שגם צריך לציין בקרבה, זה גם שכמו שאמרת 40 דקות טיסה, ויש המון טיסות ביום. יש למעלה מ7 טיסות ביום לקפריסין, בקיץ כמובן הרבה יותר, וכשחברות התעופה הלואו-קוסט יחזרו במלואן יהיו הרבה יותר. כן, כרגע יש... אוי, סליחה. אתם רואים אותנו? כאילו, את המצגת? כן. אחלה. בשנה וקצת האחרונות, בגלל המלחמה, אז הרבה חברות הפסיקו לעבוד עם ישראל. בכל העולם, קפריסין לא
כאילו הטיסות לקפריסין גם כן חלק מזה, תמיד יש טיסות, אבל זה מגיע לכמות דו ספרתית לכמה שדות תעופה שונים. כנראה שזה יחזור בחודשים הקרובים. מקווה מאוד. טוב, יש לנו את המיסוי, יש לנו גם את המיסוי של המדינה, מיסוי מדינתי נמוך, ויש גם את המיסוי עירוני נמוך מאוד, שאין ארנונה. מצד אחד זה יתרון, ומצד שני, גם כשניגע בחסרונות, גם זה חיסרון. המיסוי המדינתי אנחנו ניגע בו גם במהלך הוובינר הזה, נשוחח עליו, תבינו את היתרונות שלו לעומת מדינת ישראל, ובמיוחד למי שחושב לנתק את השירות. כן, עכשיו מבחינת, היו לנו דיונים על זה לאיתי ולי, לגבי ארנונה, למה לא גובים כמה שקלים? לא גובים, לא משנה למה, לא גובים, יש כמה יורו בחודש עמלת פינוי זבל, אוקיי, כדי שלא יצטברו דברים ברחובות, אבל לא הרבה מעבר. בעצם אפשר לומר שלהחזיק נדל"ן מקרקעין בקפריסין, בקושי עולה כסף, חוץ מעלויות התחזוקה הרגילות של נכס. זה יש בכל מקום. טוב, מערכת היחסים עם השפה האנגלית. בקפריסין היוונית המקורית נקרא לזה, בסדר? מדברים ביוונית. בקפריסין הצפונית זו קפריסין הטורקית. עכשיו, היחס מוסלמים ישראלים הוא פחות, מוסלמים ישראלים, אין כזה יחס שם, התכוונתי מוסלמים כלל וכל השאר, אז ביוונית זה 98.2%, זאת אומרת הרוב זרים, כאילו, סליחה, הרוב לא מוסלמים, ובצפון הרוב, זה בערך הפוך, הרוב כן מוסלמים. עכשיו, כשאתם באים לקפריסין, אנחנו עשינו את הטעות הזאת, ודיברנו על קפריסין הטורקית, אין דבר כזה. יש קפריסין וקפריסין האוקופייד, הכבושה. כי תוך כדי כשדיברתי עם מקומאים, זאת אומרת, זה יושב עליהם. אני אספר לך סיפור קצר. ספר גם להם. אני אספר גם לכם סיפור קצר, שקפריסין, בתקופת המלחמה, באזור אוקטובר, נובמבר, כשפתחנו את הקבוצות וואטסאפ, ובאמת כל המקומיים ככה התגייסו ועזרו והביאו את הבתים שלהם, אז נפגשנו איזו קבוצה של איזה 20 אנשים, ובאו מקומיים, חברים מאוד מאוד טובים, צעירים, מבוגרים, וככה ישבנו על איזה בירה, על המשקה המקומי שלהם, ואחד האנשים אמר להם, תגידו, מה הסיפור שלכם עם הטורקים? אתם לא שותים קפה טורקי? ומרגע אחד של חיוך, זה היה רגע שהבן אדם הסתכל עליו, ופשוט זרק מילים ביוונית, שאני ידעתי שהוא מקלל. לא, זה מאוד רגיש אצלהם, באמת. זה סופר רגיש. אין דבר כזה קפה טורקי? לא קיים קפה טורקי? לא, זה קפה שחור. לא, סיפריוט קופי. סיפריוט קופי. זה ממש ככה, ממש בין את השנאה, ויש לזה הסבר. ב-1974 כמובן הייתה את המלחמה בין הצד הטורקי לצד היווני, ובוא נגיד שהאנשים המבוגרים, קפריסאים, מספרים שהם ראו בעיניים שלהם את מה שאנחנו עברנו בשביעי באוקטובר, ולכן הם מאוד מאוד מתחברים אלינו, ולכן הם מאוד אוהבים אותנו ומעריצים אותנו. צריך להגיד את זה, זה באמת זאת הסיטואציה, ומאוד מתחברים למה שאנחנו עברנו, והם מאוד אנטי... אנטי כל מה שרע לנו, סליחה. בדיוק, אולי זאת המילה הנכונה להגיד. כן, כאילו עכשיו, זה ברמה באמת, זה לא אויב של אויב, הוא חבר, אבל הם פשוט חוו את זה על בשרם, עדיין מצולקים, עדיין מדממים בלב שלהם מהדברים האלה, וזה פשוט הרגשה להיות שם, פשוט נעימה. אני יכול לומר שחלקים מקפריסין, יותר נעים להיות בהם מאשר חלקים מסוימים בישראל, ואני מאוד אוהב את המדינה שלנו, אוקיי? טוב, נחזור חזרה. יחסית עם השפה האנגלית. אנחנו היינו בסיור האחרון, לא הייתי בכל קפריסין, אבל הסתובבנו, היינו בכפרים מאוד נידחים, כאילו ברמה שרציתי לקנות משהו לגרון, עדיין משתעל, סוחב את זה כבר זמן מה, חיפשתי בית מרקחת, לא היה, היינו צריכים לנסוע 10 קילומטר לאיזה כפר אחר, אבל כולם מדברים אנגלית, גם הזקנה שנמצאת במרפסת. בניגוד לזקנות במרפסת במדינות הרפובליקניות בארצות הברית שיושבות עם השטגן, פה זה סתם זקנה במרפסת, כאילו בלי הזה. אמיתי. זה צריך להגיד אבל שהשפה האנגלית הגיעה בגלל שהבריטים שלטו בקפריסין. זה גם הסיבה שנוהגים בצד השני. נכון. וזה גם עוד אחת הסיבות שהחוקים אצלנו מאוד מאוד דומים, פחות או יותר לשלהם, כי גם אנחנו וגם הם שאריות של המנדט הבריטי. הם גם כן היו קולוניה בשלב מסוים. וגם הם, הבריטים השאירו אותם בבעיות, ואחרי זה היה מלחמה. בסדר? זה מה שקרה. בריטים לא, בסדר, לא ניכנס לזה, אבל זה קורה all over the world. טוב, אופק ההתפתחותי למדינה. זו מדינה שלפני כמה שנים הייתה במשבר מאוד מאוד חמור, והייתה בחוב מאוד גדול, ועזרו לה ומייצבים אותה, ומאז היא צומחת, אוקיי? עכשיו,
הגישה שקפריסין היא סוג של אתר פרישה להרבה אנשים אירופאים עמידים, אוקיי? מהסיבה הפשוטה, זה עדיין גוש האירו, בעצם זה המקום הכי חם בגוש האירו. תחשבו על זה, זו הפרובינציה הכי דרומית בגוש האירו שיש, ויש הרבה אנשים שבמיוחד המבוגרים לא רוצים לגור במינוס 10, מינוס 8 מעלות, 6 מעלות בקיץ, ורוצים לעבור למקומות אחרים. אז זה מאוד נוח בשבילם, במיוחד לאלה הפרוטה מצויה בכיסם, אפילו לא צריך יותר מדי פרוטות. כל הדברים האלה הופכים את קפריסין למעין מגנט, ובעצם מאוד נוח ומאוד נעים להיות באזורים שיש בהם זרים. זרים זה לא קפריסאים, כאילו, תכלס בשבילנו כולם זרים. די? אחד הדברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, זה מה מושך צעירים וחברות הייטק לקפריסין, כן. וזה אחד הדברים, זאת אומרת, זה לא רק המבוגרים, יש פה גם צעירים שמגיעים לקפריסין הרבה בגלל הקוביד, כי הבינו שכולנו בעצם הבנו שאפשר לעבוד מהבית, החל מהקוביד, וזה מה שגרם להמון צעירים לעבור לקפריסין, זה חלק מהגוש של מדינות אירופה, ולכן זה גורם באמת למדינה להתפתח, ויש אנשים שמגיעים מגרמניה, פולין, אנגליה מלא. באתי להגיד אנגליה, אבל הם כבר יצאו מהאיחוד, אבל כן, לאחרונה נכון. אני רואה צרפתים, אז זה באמת מושך, בוא נגיד, אנשים ממדינות באירופה מהרבה סיבות. עכשיו, כרגע זה טוב להם, כי זה מאוד מאוד מפתח אותם. אולי בעוד 20 שנה הם יסגרו את הבסטה, כאילו, כמו שעכשיו אנחנו רואים את זה במדינות באירופה. אבל מאותה סיבה בדיוק זה מושך הרבה אנשים, זה לא מושך מוסלמים יותר מדי. בעצם לא רואים מוסלמים ברחובות. זאת אומרת, אנחנו לא רואים את האנשים, נשים שמסתובבות עם בורקות כמו שרואים כמעט בכל אירופה. כאילו, כן צריך להגיד שיש, כן, כן, 2%. הסיבה כי קפריסין זה חלק מהאיחוד, ובאיחוד כולם מחויבים לקבל, נכון. זאת אומרת, במצב שהיה עכשיו עם סוריה ולבנון, בכל הסיטואציה, אין מדינה באירופה שאמרה לא, כי זה חלק מהאיחוד והם היו מחויבים. אני כן אגיד שנשיא קפריסין פנה לאיחוד ואמר להם אני לא מוכן יותר לקבל, ועכשיו אחרי שאסד נפל בסוריה, קפריסין, אם אני לא יודעת, המדינה השנייה או השלישית, שפנו ואמרו חזרה הביתה. זאת אומרת, היו כאלה שהגיעו בגלל מה שקרה בסוריה, וקפריסין אמרו להם, אין לכם יותר מה לעשות פה, הנה, אין כבר מי שמחפש להרוג אתכם, תחזרו. ואני יודע שעכשיו הדבר הזה מתחיל להתנהל. זה הגיוני מאוד, דרך אגב, זה מה שיש ביפן. ביפן אין אף אזרח מוסלמי. אי אפשר להיכנס. יש להם 0% אזרחים מוסלמים במדינה, שזה מטורף. אבל הם עשו את זה ברמה הקיסרית לפני הרבה זמן, אבל מאז זה מוכיח את עצמו בצורה מדהימה. טוב, אנחנו לא מדינת פשיעה בישראל. יש אזורים מסוימים ומוקדים, נקודות חמות מה שנקרא, אבל לא מדינת פשיעה. עדיין יש מקומות שאנחנו, וואלה, לי לא נוח להסתובב שם בערב, ואשתי בטוח לא תסתובב שם עם הילדים. זה כמעט ולא קיים בקפריסין, אוקיי? הם לא טורחים לנעול את הדלתות, כי זה לא רלוונטי. אין פשעי גוף, אין פשעי רכוש, אוקיי? אין פשעים בשביל שיהיה לי יותר, וזה, תכל'ס, זה פשוט המשך של הסיגה, פשוט לא אכפת להם, אוקיי? זה לא שלא אכפת להם לעשות פשעים, פשוט לא אכפת להם, יש להם מה שהם צריכים, והכל טוב בשבילם. כאילו, צריך להגיד, בכל מדינה יש פשיעה, כן? בכל כמובן, פשיעה יש כמובן. אלימות, אין ספק, זה לא שעכשיו אתם באים ולא תראו דבר כזה, קיים, אוקיי? אבל בהשוואה זה שואף ל-0% ברמה כזאת. זה לא שאין בכלל ואין משטרה, יש. אבל בהשוואה למדינות באירופה, לישראל וכדומה, סופר נמוך. דרך אגב, לא סיפרתי לך, הייתה לי שיחה עם הקב"ט של קפריסין, היהודי, שהוא בקשר עם הרבה מוסדות, והוא אמר שכמה עשרות אחוזים מהפעילות של משטרת קפריסין, זה פשוט לאבטח מוסדות מסוימים. כאילו, מוסדות שיש בהם זיקה ליהדות בגלל השביעי לאוקטובר. אבל בעצם אין להם מה לעשות. גם בקפריסין אי אפשר להסתובב עם נשק, רק משטרה מה שיש מהצבא שם. זאת אומרת, רישיון הנשק לא תקף. טוב, אם אנחנו מדברים על קצת חומר וקצת השקעות, התשואה הריאלית מנדל"ן מאוד גבוהה. עכשיו, תשואה, ופה אני אקח את זה לעולם התוכן שלנו בייעוץ פיננסי. רגע, שנייה, אני אענה לזום, סליחה, אתה רוצה שאני אגיב על כן, זה? כן, כן, בטח, בטח. אני אגיב על זה. יוני, אבל אז תשאל.
כאילו, תקרא. אוקיי, אז אני אקריא את השאלה. יוני רשם, ראיתי שהיה פרסום שפתחו צווי מעצר וחקירות נגד תיירים ישראלים כתוצאה מפרו-פלסטינים. מה מצב האנטישמיות בקפריסין? לא יודע לגבי רמת נכונות במידע. אז רגע, סליחה רגע. יוני, אתה מתכוון למה שקרה באירופה, כן? לא בקפריסין. היה פרסום שכמה מדינות, כולל קפריסין, אני לא יודע אם זה נכון ב100%, שפרסו כאילו על אנשים שהם פרסמו שהם חיילים, ואז הם באו כתיירים, וכאילו ארגונים פרו-פלסטינים דחפו לכיוון של הוצאת צווי מעצר, חקירות, כל מיני דברים כאלה. וכאילו היה ברשימה גם באחד המקומות שראיתי גם בקפריסין, אני לא יודע עד כמה זה נכון, עוד פעם, אין לי דרך לוודא את זה, אז מעניין אותי לדעת בכללי אם יש אז בוא איזשהו נגיד את זה נתונים בצורה כזאת. כל מה שאני אגיד כרגע, כמובן אני לא מוסד, לא שב"כ, לא מל"ל ובטח לא ראש הממשלה, אבל אני אומר מהידע האישי שלי בנושא. זה גם בא ומתייחס לכל מיני הצבעות שקפריסין עשו באו"ם. קפריסין בסופו של דבר נשלטת על ידי גוש אירופה. בסופו של דבר הם צריכים לעשות את מה שאומרים להם מלמעלה כדי להפעיל לחץ על ישראל. אם תשאל את הקפריסאים, 8 מתוך 10 אנשים יגידו שהם תלויים אך ורק בישראל. אז אני יכול להגיד לך שגם הממשל הקפריסאי יודע את זה, שאם מחר בבוקר טורקיה תוקפת אותם, המדינה הראשונה שתבוא, וכנראה המדינה היחידה שתבוא באמת, זאת תהיה מדינת ישראל. ולכן הם לא באמת רוצים להתעסק איתך, הם לא באמת נגד ישראל, והם לא באמת הוציאו צווים, על פי מה שאני מכיר. אני כן ראיתי את הכתבה שאתה מדבר, וגם שמו שם את השלט קפריסין. אני לא מכיר מעצר, אני לא מכיר בעיה, אני חי בקפריסין, נמצא בקפריסין, נושם קפריסין, אני לא מכיר, אבל אם אתה רוצה, תרגיש חופשי אחרי זה לפנות אליי ולאורי, ואני אבדוק את זה עם גורמים אחרים, ואני יכול לתת תשובה יותר מדויקת, אבל מהניסיון האישי שלי ומהידע שיש לי היום, זה לא קרה בקפריסין. כן ראיתי את זה ששמו דגל קפריסין, אני יודע על מה אתה מדבר, אבל לא שמעתי על דבר כזה שבאמת קרה. כן, זה הפרסום שראיתי, אז בסדר גמור, תודה. בסדר? אוקיי. אנחנו, עוד שאלות מישהו לפני שנמשיך? רגע, ואנטישמיות, אני רוצה להגיד שקפריסין זה אולי המדינה בין הבודדות, שאני לא הרגשתי אנטישמיות ברחובות. אני כן אגיד שהיו הפגנות בהתחלה, אבל ההפגנות האלה היו סופר מסודרות וסופר מצומצמות, כי בכל מקום יש אנשים שפחות מתחברים לישראל, נכון? והרבה פעמים זה גם באשמתנו, צריך להגיד את האמת, אבל בהשוואה לאירופה, אני הייתי במדריד ביולי האחרון, אוי ואבוי, נו, באמת. ואני יכול להגיד לכם שאמרתי לאשתי במדריד, ברחוב הראשי, אנחנו מדברים באנגלית, ברמה כזאת, מרוב שהרגשתי מה שנקרא חוסר ביטחון, אפשר להגיד את זה בצורה הזאת. כן, יש מקומות באירופה, טוב, מדריד גם הכריזה על פלסטין כמדינה, בסדר, כאילו ספרד, אבל יש מקומות באירופה שפשוט פחות נוח להסתובב בהם. איך קוראים לרחוב הראשי? לא, ויה... לא זוכר. גרנד ויה נראה לי. כן, כן. גרנד ויה. גרנד ויה, כן. בדיוק, גרנד ויה. סופר מרכזי, מתחת למלון השני, הפגנה של לא, זה לא... פלסטינים. אז בקפריסין זה לא ככה, ואם כן, אני, הצוות, אנשים בקפריסין, בית חב"ד, כל מיני אנשים כאלה בקפריסין שיש לנו קבוצות, ואנחנו מנהלים כל מיני קבוצות, מודיעים, חבר'ה, נא לא להגיע לאזור הזה, היום יהיו שם 20, 30, 50 אנשים, אבל הכל מאורגן, הכל מתוחם, והמקומיים, רובם, כמו בכל מקום, מאוד אוהבים ישראלים, מאוד מכבדים את הישראלים, מאוד אוהבים לעבוד איתנו, מהרבה סיבות. אז האנטישמיות בהשוואה לנמוכה מאוד. לגבי ההשפעות של שאין אמנת מס, אנחנו נדבר על זה. במיסוי. שאלה טובה, אבל זה בהמשך. אני ממשיך. אוקיי, רגע, נזכרתי, אני חוזר. דיברנו על תשואה מנדל"ן, אז יש תשואה פירותית, מה שמאוד מאוד קל לספור, 5%, 6%, מבחינת כמה שנקבל לשכירות, שזה מאוד גבוה לנדל"ן בבעלות מלאה, אוקיי? זה מספרים שאנחנו נראה בארצות הברית, רק ששם רף הכניסה הרבה יותר נמוך. עכשיו, יש עוד תשואה שנקראת תשואה הונית, שזה, תכלס נקרא לה בשמו עליית ערך. כשמחברים את התשואה הפירותית והתשואה ההונית, יכול להיות מצב שבו אנחנו מרוויחים 20% לשנה, 15% לשנה על הנכס, שילוב בין הפירות שאנחנו מקבלים ועליית הערך שיש. עכשיו, אז על פניו, 7-8 שנים כביכול, קיבלנו את כל הכסף שהשקענו ועדיין יש נכס שעובד. אוקיי? אז גם בתור השקעת נדל"ן זה מאוד מעניין. עם זאת אני אגיד, למרות שאנחנו, הוובינר עכשיו הוא בעד קפריסין, אני חייב לתת את הגישה שלנו. קפריסין בעינינו, בחברה שלנו מבחינת הייעוץ הפיננסי, היא לא מעגל השקעה ראשון. מעגל השקעה ראשון, ישראל, אנגליה, ארצות הברית, מבחינת הרגולציה וכמה שההשקעות שם חזקות. קפריסין תהיה במעגל השני עם פורטוגל וכן הלאה.
זה לא אומר שזה לא מקום טוב, אני פשוט חייב לומר את זה, אנחנו מודדים השקעות נדל"ן בחו"ל, גם בהתאם לכמה חזקה המדינה וכמה זמן היא קיימת, אז קפריסין קיימת בקונפיגורציה הנוכחית בצורה יציבה, עשור וחצי פחות או יותר, קיימת הרבה יותר כמובן, אבל מבחינת יעד להשקעה. בסדר? שאלות לגבי זה לפני שאני ממשיך? עברתי הלאה. טוב, טי? אני חושב שאחד הדברים הגדולים היום שיש בקפריסין, שכן גורם להרבה אנשים להשקיע בקפריסין, חד וחלק. זה באמת ההטבות שיש עבור המיסוי, הטבות שיש בנושא של גם שכירות. אם אני אקח את זה למשל כדוגמה, אם אתם היום, יש לכם נכס בקפריסין ויש לכם סוחר, אז אתם אמורים לשלם מס, נכון? כמו בכל מדינה. אז בישראל, כמו בכל מקום בעולם, אני מניח שאם תפנו לרואה חשבון, ייתכן והוא יגיד לכם ללכת על המסלול הירוק, שהמסלול הירוק מדבר על 15%. בקפריסין יש לכם פטור, והפטור מדבר על סכום של כמעט 20,000 אירו שנתי, זאת אומרת 19,000 ומשהו, שנתי לאדם, ואם רשמתם את הנכס עליכם ועל בן, בת, זוג, חבר, אמא, אבא, סבתא, סבא, אז אתם מקבלים דאבל, זאת אומרת, אתם מגיעים כבר לכמעט 40,000 אירו פטור ממס בקפריסין, להשקעה לטווח ארוך, זאת אומרת, אם יש לכם סוחר לטווח ארוך, חוץ מס בריאות בקפריסין, שכולם חייבים לשלם אותו, שזה 2.65%. מעבר לכך, רואה חשבון טוב בקפריסין, יודע להכניס בפנים depreciation, יודע להכניס בפנים כל מיני דברים שהייתם צריכים להגיע עבורו לקפריסין, כל מיני הוצאות וכדומה, שגם כשאין אמנת מס, מישהו שם רשם את זה, גם כשאין אמנת מס בין ישראל לקפריסין, אני אגיד שמהשיחות שלי עם יועצי מס בישראל, למרות שאין אמנת מס, הם טוענים שייתכן ונצליח לגרום לכך שאם היינו צריכים לשלם 15% ויש לנו בקפריסין 4% ששילמנו, אז אנחנו לא נשלם 15%, אלא יהיה קיזוז. שוב, צריך לדבר פה עם רואה חשבון בישראל כדי לאמת את הנתונים, אבל זה מהמידע שאני מכיר. אז זה יתרון מאוד מאוד גדול, שאתם צריכים להכיר אותו, ומעבר לכך גם אפשר לקנות נכסים תחת חברה, אם אתם רוצים, שזה יתרון גם סופר גדול, כי כל הוצאות הבית, בוא נגיד רוב הוצאות הבית שיש לכם, תוכלו להכניס אותו תחת חברה. והמיסוי בעצם מתקשר לחלק האחרון שאנחנו נדבר עליו היום, במיסוי האישי שלכם. מה זה אומר בעצם מיסוי בקפריסין, על רכישת נכסים, כן, כמה מס צריך לשלם. אתה עושה להם כלכלן, זה ספוילר בעברית. הקטע שאם אני מרוויח 1,000 שקל בישראל, ואם אני מרוויח 1,000 שקל בקפריסין, נשאר לי יותר כסף בקפריסין. זאת אומרת, אז על אותה עבודה בדיוק, אותה יגיעה אישית, מה שנקרא בשפה הפיננסית, יישאר לי יותר כסף בגלל המיסוי. טוב, טי? זה מתקשר עם המיסוי אבל, וזה בעצם בא בנקודה, נכון. שבסוף אנחנו נספר לכם למה חברות, למה אנשים בודדים פה בישראל, אנשים שלהם עסק מורשה וחברה בע"מ, פתאום עוברים לקפריסין, וכמובן יש נושא IP Box. IP Box בא ואומר, אם שמעתם שאנחנו נדבר על זה גם בסוף, 12.5% מס חברות בקפריסין, אז מי שמצליח להוכיח שיש לו את כל הקריטריונים הנכונים ל-IP Box, הוא יכול לשלם בין 2.5% ל-12.5%, ואני מכיר הרבה אנשים, חברים טובים שמשלמים 2.5% מס חברות בקפריסין בלבד, ואת הדיבידנד כבעל חברה, כחלק מהעידוד, 0% מס דיבידנד. עכשיו, אני אגיד את זה רגע כדי שניתן לדברים, כן, זה מן הסתם עושים ניתוק השבות, מן הסתם. רגע, לא, צריך שנייה להעביר. זה המס שנמצא בקפריסין, רגע, שנייה. מי שדיבר על 10% מס בישראל זה 10% מעבר ל-5,760 שקלים, אבל פה איתי מדבר על הכנסה מסחרות בחו"ל. נכון. זה אותו מס שיש לי, למשל יש לי נכס באנגליה, וזה המיסוי שלו משלם 15%. מקבל 700 פאונד, סליחה, מזה יורדים לי 15%, וזה מה שאני, כאילו, לא יורד לי כלום, אני קובל את כל הכסף, אבל מצליח לשלם בסוף השנה. נכון, כשהם מקבלים כסף מחו"ל זה 15%, זה נקרא המסלול הירוק. ולגבי, אז משלמים מס רגיל בישראל וגם בקפריסין, חשוב לדעת לא. אז צריך להכיר, אם אתם גרים בקפריסין ועושים רילוקיישן לקפריסין, אז כמובן אם אתם עושים ניתוק תושבות של מתחבר לטל, אז כמובן את המס הזה אתם תשלמו אך ורק בקפריסין, ואם היועץ מס בישראל אמר לכם שכבר הוא מבחינתו, אתם כבר לא תושבי מס ישראל ואתם לא תשלמו מס בישראל, אז אתם נהנים, משלמים אך ורק בקפריסין. במידה ולא ניתקתם תושבות בישראל, אז יש פה סוג של השלמה בישראל,
בכפוף לאישור של רואה חשבון ויועץ מס בישראל שיודע לעשות לכם את ההשלמה. אז יש פה המון יתרונות למי שעושה רילוקיישן לקפריסין. עכשיו, אני אתן לכם רק מושג, מס חברות בישראל הוא 23%. זה אומר אם אני עכשיו בחברה הרווחתי 1,000,000 שקל, למשלם 23% מס חברות, בחברה נשארים 770,000 שקלים. אם אני רוצה להתקל בכסף הזה הביתה, כאילו לפרטי, לא בחברה, אני משלם דיבידנד. וכל מה שמסביב השורה התחתונה, כולל מסי יסף, והמיסים שבאים אלינו לטובה באהבה. באהבה ענקית, החל מהראשון לינואר, יוצא מצב שאם אני בחברה הרווחתי, לא הכנסה, אלא רווח של 1,000,000 שקל, ואני רוצה כסף הביתה, אני אראה בסביבות 450-460 אלף שקל. זה 50 ומשהו אחוזים בסוף, הכל הכל הכל, לעומת 875. זאת אומרת, זה ליטרלי כפול על אותה עבודה בדיוק, פשוט השאלה איפה תושבות המס שלי, אוקיי? זה חתיכת עניין, יש אנשים שעושים את זה, בשביל לגור 5 שנים, בעצם, איתי לא יאהב את מה שאני אומר, זה כמו התאילנדים שבאים לעבוד בישראל, מרוויחים מלא כסף, וחוזרים לחיים לתאילנד, אותו דבר. אנשים עושים כמה שנים במדינת מס נמוכה, שהיא מאוד דומה לישראל, אוקיי? ואז גם נהנים ממעמד של תושב חוזר, ואז הם גם לא משלמים מיסים על ההכנסות שלהם מסחירויות בעולם. אפשר לעשות את זה גם בצורה יותר יפה, כמו שאמרת במספרים, בסופו של יום, אדם שמרוויח 1,000,000 בישראל, כמה אמרת שהוא משלם? באזור נניח נשאר לו 450. אז הוא משלם 550. נניח 550, סתם דוגמה הערכה, בקפריסין תשלמו 150. זאת אומרת, תבינו את הדלטה שיש, שנשאר לכם בכיס במידה והצלחתם לעשות ניתוק תושבות, וזה לא המלצה עכשיו לעבור לקפריסין, כן? זה רק הנקודה להבין למה אנשים עושים מעבר לקפריסין. וכן, אנחנו נדבר גם היום על ניתוק תושבות. תראו, אנחנו מדברים אני חייב לומר, אנחנו, גם איתי וגם אני מדברים בלהט על כל ידע שאין לאחרים, אוקיי? וזה נכון, אני אומר את זה, וואלה, כאילו לשלם רבע מס, זה מלהיב אותי, יש בזה את המחירים של ניתוק תושבות, לא כולם רוצים, זאת אומרת, אנחנו ניגע בזה, כאילו... בסדר, אבל בשביל זה אנחנו פה, אנחנו מעבירים מידע. יאללה. טוב, דיברנו, נעבור הלאה. טוב, לא הכל ורוד חברים, אוקיי? נדבר גם על חסרונות, זה מאוד חשוב, השיקוף מידע חייב להיות סימטרי לשני כיוונים. אז דבר ראשון, הרמת תשתיות נמוכה, חלק מהסיבות זה שאין ארנונה, אוקיי? כשאתם באזורים, באזורים בין עשרות שנים בקפריסין, אתם יכולים לראות ממש, טוב אני עושה מהידיים, אתם לא רואים אותי ולא משנה, אתם יכולים לראות קיר של בית, ומיד אחרי זה כביש, אין מדרכה, אוקיי? החלון הוא בדיוק כאילו לרחוב, כאילו לא לרחוב, לכביש עצמו. לרוב שם זה יהיה המקום היחיד שיהיו סורגים לדעתי, כל השאר אין מטעמי בטיחות לדעתי. כן, אפשר להגיד שבאמת מהרגע שיצאתם מהאזור המרכזי, האזור ראשי תיירותי, תעלו קצת למעלה, ימינה, שמאלה, ותראו כבר שאין מדרכות. וזה חיסרון בקפריסין, צריך להגיד את זה, אין מסלולי אופניים יותר מדי, אין שם יותר מדי מסלולי הליכה, וכמו שאמרנו שמצד אחד זה יתרון כי לא משלמים, ומצד שני אנחנו רוצים לראות גם את השיפור תשתיות, צריך להכיר. כן, עכשיו בדרך כלל, רגע נענה לשאלה בצ'אט, כי... שנייה. מה נוגע לשכירים בברוטו גבוה מבחינת מיסוי? נדבר על זה, אנחנו שם. האם יש אזורים, סליחה, האם יש אזורים ברמה איכות שמזכיר את ישראל, אזורים מקורתיים חד וחלק, יש רוח, תקשיבו, הייתי במקום, כאילו בסיור האחרון, שאם, בוא נאמר את זה ככה, זה סוג של הרצליה פיתוח, אתם רואים רק איך גוזמים את השיחים שם, ואיך נראה הגדר, איך נראית הגדר בין המתים, זה חתיכת עניין. מנעד המחירים, אני אזרוק את זה קצת כדי שנבין, יכול להיות בלי בעיה בין מאות אלפי אירו, שנדבר על זה עכשיו, זה רוב מה שאנחנו נדבר עליהם, אבל יש גם במיליונים, ויש גם ב-15 וב-20 מיליון דולר, אירו, סליחה. זאת אומרת, יש מקומות של 1,000 מטר בנוי. המנעד הוא באמת מלא, זאת אומרת, אפשר למצוא הכל מהכל,
יש את המקום שמה שנקרא good enough for me, כאילו רמת חיים טובה ולא להשתולל עם עכשיו 4 מיליון אירו ערך של נכס, אוקיי? אבל לשאלתכם כן, יש אזורים ברמה מאוד גבוהה, ובדרך כלל באזורים ברמה גבוהה, תחשוב, מי יהיו השכנים שלך? אנשים שקנו דברים כמוך, כאילו הכי פשוט, אז התשובה אחד וחלק כן. אני חושב שנוכל לדבר על זה מבחינת האזורים טל, ממש נסביר על כל האזור, תשתיות וכדומה, אזורים. יש לנו ממש סלייד על זה. אוקיי, אנחנו בואו ממשיכים. נחזור לחסרונות כדי שנוכל להתקדם. טוב, אז גם על סיגה סיגה שאמרנו זה יתרון, ומצד שני זה תלוי במצב רוח שלנו באותו יום. אני יכול להגיד לכם שיש ימים, אורי ראה אותי שהיו ימים שאני ממש תופס את הראש ואומר להם חבר'ה אני צריך היום דברים יקרו לי, רגע אבל אנחנו יוצאים לחופש ולא כולם פה, אני צריך להכיר את זה. סיגה סיגה לפעמים גם יכול לשחק כחיסרון, הכל תלוי ביום שאנחנו צריכים, כי בישראל אנחנו רגילים שהכל קורה אתמול והכל עכשיו, בקפריסין צריך סבלנות, בסדר? זה דברים שצריך להכיר, וזה נכון גם במסעדות חברים, אוקיי? זה נכון גם במסעדות, זאת אומרת זה גם אחד הדברים שצריך להכיר בקפריסין שצריך לכבד אותם. אין מצב שאתם מגיעים, יושבים במסעדה ואחרי 20 דקות האוכל לא מגיע, אתם מרימים יד ואומרים איפה האוכל שלי, הם יכעסו עליכם ולא יאהבו את זה. אז זה חיסרון שצריך להכיר, ומצד שני אני מאוד מאוד אוהב את הסיגה סיגה הזה בקפריסין. זה באמת, זה באמת לחיות בהילוך אחד נמוך יותר, וכשנמצאים שם במשך זמן מה, ממש לומדים להעריך את זה ולרצות את זה. תחבורה ציבורית בקפריסין, יש אוטובוסים שלא תבינו לא נכון, יש הסעות, יש הכל. אממה, אין לכל מקום, אין תדירות גבוהה. אנחנו כמובן נרחיב על זה ונראה את זה גם בסיור שאנחנו נעשה בקפריסין ונרחיב על זה לעומק, אבל אין רכבות, אוקיי? ואם אתם חושבים שהמצב בישראל לא טוב מבחינת תחבורה ציבורית, אז אנחנו נרחיב על זה יותר נראה לי בסיור ונוכל נכון, לראות את זה. אני אומר את זה בקצרה שבקפריסין התחבורה הציבורית היא בעורקים הראשיים, יכול להיות מצב ללכת 20 דקות לתחנת אוטובוס, זה לא משהו מוזר, אוקיי? רגע, אני אענה לשאלה בצ'אט, שלא נפספס. פקקים, אנחנו בחדר, שניגע בלימסול, פאפוס, לארנקה וכדומה, אנחנו נדבר על זה. טוב, תקשיבו, המדינה נמצאת 20 שנה מאחורינו, זה כמו שנות ה-80, 90 בישראל. עכשיו, זה לא ש... סליחה, זה מדינת עולם שלישי, אבל זה מה שזה. עכשיו, יש בזה סוג של קסם גם, כי אנחנו חיים במקום, אנחנו יודעים איך יראה העתיד כבר, אנחנו באנו מהעתיד, יודעים איך יראה העתיד, ויש משהו מאוד מאוד נוח בדברים האלה, איך שאני רואה את זה, אבל אני עדיף סגנון חיים יותר איטי, ולא את האוטוסטרדה של החיים, למרות שלפעמים אני חוטא בכך, כל אחד איך שהוא מרגיש עם הדברים האלה. או, זה חתירת עניין, די. זה נושא שגם בו אנחנו ניגע היום בנושא של בתי ספר, גנים וכדומה, אבל באופן כללי אחד החסרונות בקפריסין עבורנו, עבור הזרים שמגיעים לקפריסין הוא, שאנחנו רוצים לרשום עשינו? לקפריסין, אז החיסרון הגדול, אנחנו נרצה לרשום את הילדים למסגרות, בתי ספר, גנים פרטיים, ושם יש כמות מוגבלת של ילדים שיכולים להיות בכיתה, יש מבחנים, אני יכול להגיד לכם שזה דבר שאני מתעסק בו בשבועות האחרונים, לעזור לכל מיני משפחות עם מבחנים, איך מתכוננים, איך נכנסים וכדומה. אתם צריכים לקחת את זה בחשבון, שאם אתם חושבים לעבור לקפריסין השנה הבאה, אין לכם את הפריבילגיה ממש לבחור את בית הספר בו תהיו, אלא יותר איפה יש מקום, יאללה בוא נלך לשם. וכמובן ניגע בזה יותר כן. בגנים, בתי ספר. עכשיו צריך להבין ששוב, בסוף הכל קורה, פשוט צריך לעשות את זה בצורה מנוהלת, זה לא לוחצים על כפתור וזה מיד פוף, כאילו מופיע. אוקיי, צריך להכיר שכדי לעבוד בקפריסין אנחנו צריכים דרכון אירופאי או אופציה להקים חברה כדי לעבוד בקפריסין. אם אין לנו דרכון אירופאי אז אנחנו צריך להקים חברה, ואם אנחנו רוצים לגור בקפריסין ויכולים לעבוד מהבית יש לנו אופציות אחרות לגור שם. יש גם את האופציה לרכוש נכס בקפריסין, אני בטוח אנחנו ששמעתם. מדברים על זה. נדבר על זה? כן. לא ניתן להם ככה. כלכלן, יאללה בסדר. אתה עושה הרבה כלכלנים. נראה לי אתה יכול לקחת את הנקודה הטובה ביותר. תקשיבו חבר'ה, אני כשהייתי ממש עכשיו הייתי בקפריסין, וזה היה בכל 126 עד
3 לינואר, עם ה-New Year's באמצע והסילבסטר שלהם. והייתי חולה, ממש חולה. אז הלכתי לבית חולים קפריסאי, כי לא היה שום רופא. תכלס הולכים שם לרופא פרטי. את האמת, חוץ מזה שלא אהבתי, אני אגיד לכם, גם לך, היום הוסמכתי להיות חובש. אני ממש גאה בזה, כן. שאלה אחרי טובה. 7 חודשים של לימודים מאוד אינטנסיביים, אז אני באמת מסתכל בעין מאוד ביקורתית, אז הגעתי לבית חולים, וזה ליטרלי בית חולים לפני 30 שנה, אוקיי? כמו פוריה, בסדר? זה לא פח, אבל זה גם לא איכילוב, ששם אתם רואים טכנולוגיה והתקדמות בכל דבר. סך הכל זה עובד בסדר, אבל אדם שהוא חולה במהותו, יש מחלות כרוניות, דברים שהם יותר מורכבים, אנחנו היינו מתייחסים לזה מאוד ברצינות, כי יש משמעויות של ביטוח שצריך לעשות, אוקיי? איתי, אתה רוצה להרחיב על זה קצת? פשוט צריך להגיד בצורה מאוד ישירה שכמו שיש לכם כנראה לרובכם ביטוח בריאות פרטי בישראל, אתם תצטרכו לעשות דבר כזה גם בקפריסין, ואם יש לכם בעיות רפואיות שאתם יודעים עליהן, אז כמובן אתם צריכים להצהיר עליהם וייתכן ולא יקבלו אתכם, ולכן לא משתלם לכם לנתק תושבות מישראל, כי אז תוכלו לאבד את אותן פריבילגיות. נכון. אה, הקטע של שירותי בריאות, שירותי רפואה ציבוריים, זה דבר, בוא נגיד לא היינו הולכים לציבורי אם היה לכם משהו, אם חס וחלילה יש משהו מאוד רציני, צריך ללכת לפרטי. נכון. עכשיו, זה מגיע לרמה של משפחה בריאה, פחות או יותר, כאילו, הורים 2 ילדים, 300-400 אירו בחודש, ביטוח בריאות. פרטי. עכשיו, פרטי כמובן, זה סוגר את כל הפינה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על זה מבחינת המיסוי, ההבדל בין 150 ל-550 אלף שקל, זה מן הסתם בטל ב-60, אבל צריך להתייחס לדברים האלה, ללא ספק חיסרון בוא נאמר שזה אחד הדברים הכבדים שחייבים להבין. השאלה היא אם אתה עושה ביטוח פרטי, האם יש, כי אתה מתאר בית חולים נגיד מאוד ישן וזה, אז יש פתרון פרטי, זאת אומרת יופי כן, שאני עושה בטח, ביטוח, כן, מה, כן, כן. איך זה מתבטא? בטח, רגע, יש. שנייה, אני רק אגיב. דבר ראשון, בית חולים שהייתי בו, זה היה אחרי שהיה בית חולים סגור, כי זה היה באמת בסילבסטר, כאילו ב-31 לחודש, ובעצם רק היו תורנים, אבל כן, יש בתי חולים ברמה מאוד גבוהה, פשוט הם עולים כסף. אוקיי, זה לא כמו פה בישראל שאני הולך לחברת השמה ואני יכול לקבל עבודה ואני יכול לומר שאני מאלף הריאות לבקנים ואני רוצה לעבוד בעבודה שלי. שם זה פחות עובד. עכשיו, בואו, כאילו, הסוציו-אקונומי של המדינה ככלל הוא לא כמו בישראל. התל"ג שלנו, תוצר לאומי גולמי, הרבה יותר גבוה משלהם, וזה רלוונטי. אז אנחנו לא נמצא מקומות עבודה בכל מקום, עדיף להגיע עם עבודה או עם הכנסה או עם מספיק קפיטל והשקעות שמייצר לי הכנסה שלא מגיעה אישית, זה החלק שלנו נקרא לזה, כדי שאני אוכל לבחור עבודה שהיא פחות רווחית. יהיה לי קשה להעתיק רמת חיים של ישראל עם עבודה מקומית בקפריסין. מבחינת השכר. כן, מבחינת נסחר. השכר. השכר שם משמעותי. עכשיו שוב, רוב האנשים שיחשבו על זה, מגיעים עם כסף, עם הון, עם השקעות, עם נדל"ן שיכול להניב כסף, אז הם לא תמיד יצטרכו, או עבודה חיצונית, בסדר? אבל לגבי משרות מקומיות בקפריסין, כמו למשל כמה ילד בן 18 ירוויח במקדונלדס בישראל ובקפריסין, המספרים יהיו שונים לחלוטין. אין בדברים משום המלצה לעבוד במקדונלדס, כן? טוב, עכשיו בואו נראה את הדברים מול הפרצוף, באמת אחד מול השני. זה בסך הכל סיכום של 2 השקפים שעשינו. בואו ניתן לדברים לשקול, תסתכלו ותשאלו שאלות אם יש. בזמן הזה אני אגיד על נושא של העבודה, כמו שהם ככה מסתכלים על זה, זה ריפיל. אין בעיה. בנושא של העבודה צריך להכיר שיש עבודות בקפריסין, יש גם חברת אמדוקס, יש כל מיני חברות הייטק שהגיעו לשם, פינטק, אה, יש חברות שמשלמות, יש. אבל אם בישראל היו מרוויחים 60-70 אלף שקל בחודש על הדבר הזה, בקפריסין ירוויחו 8-9 אלף אירו. זה משמעותי פחות ממה שאתם הייתם מרוויחים בישראל. ואם אתם למשל QA וכדומה, אז המשכורות בישראל ל-QA מה? 12, 14, 16, 18, 20, אז בקפריסין לא ישלמו לזה יותר מ3,000 אירו, כי הם יכולים לקחת מישהו מקומי, או מישהו זר מרוסיה, אוקראינה, אפילו מקומות אחרים שעשו את העבודה הזאת עבורם. אז עכשיו, אחרי שזה נאמר, כן, זה לא בהכרח רע, כי גם
עולה פחות לחיות שם, בסדר? אבל נדבר על זה עוד מעט בהמשך. אני אשמח לשאול משהו. כן, כן, בבקשה. במידה ויש לי עבודה מישראל שאני יכול לעבוד מרחוק, יש איזו אפשרות לקבל סוג של תושבות זמנית יותר מוארכת מ-90 יום, בלי לעשות ניתוק תושבות? יש לך אזרחות זה אירופאית? נווד דיגיטלי? סליחה? סוג של נווד דיגיטלי, יש מדינות שכן... כן, כן, אבל השאלה היא כזאת, יש לך אזרחות אירופאית? לא. לא. יש דבר שנקרא פינק סליפ, בעוד כ5 דקות, אני מניח שנגיע לשם, וזה ייתן לך את התשובה המלאה. עוד שאנחנו לא סתם חלילה מנפנפים, פשוט יש לנו שקפים יש שקף ממש מוכן לזה, מוכנים. חבל לך על הזמן, אני מבטיח לך, אפילו עם תמונות. מבטיח לך, שאחרי מה שאני אגיד, הכל יהיה מובן, ואם לא, אני אענה לך על השאלה. עוד שאלות, חברים? טוב, מישהו שאל לגבי פקקים, בואו חבר'ה, תחשבו שאין, זאת אומרת, המקומות הפקוקים בקפריסין זה המרכזים המאוד מאוד סוענים, וגם הם כמו איזה עיר מנומנמת בישראל, זאת אומרת, אין דבר כזה כמו שיש בתל אביב, בסדר? הם גם מבחינת ריכוז האוכלוסייה לקילומטר, הם לא בונים רווי, הם בונים 3-4 קומות, אז זה לא בניינים ענקיים כמו שלנו, וגם גם כן יש להם המון פרטים, אז תכל'ס אין פשוט הרבה אנשים לאזור הזה, זה גם לא מדינה צפופה. רכבים, כן, בסדר, שאלה טובה, פחות או יותר 50%. זאת בין אומרת, 30 ל-50, תלוי ברכב, תלוי נכון, בסוג רכב, נכון. 30 ל-50. אבל לנד קרוזר ב-200,000 שקל חדשה נשמע מגניב. דרך אגב, גם דלק, היום תדלקתי, 7.44, תקנו אותי אם אני טועה, משהו כזה, 7.44 בישראל, בקפריסין שעשיתי את החישוב יצא לי באזור 5.10. עכשיו זה אותו דלק, זה פשוט אין את מס הבלו אם אתם מכירים. אז כאילו, והשיפינג כאילו, לא יודע מה... אין, בישראל המיסוי על יבוא של רכבים הוא מאוד אגרסיבי, כן, אבל גם מבחינת הדלק, אין סיבה שמבחינת אחוזים זה 7 וזה 5, אין סיבה. אבל יש בישראל מס הבלו, זה מיסוי אבל עדיין אין סיבה לזה, אז אין סיבה. תכתוב מכתב לביבי. זה כבר המיסוי הוא כבר אחרת, נראה לי על כל דבר בערך. את האמת כן. יאללה, נמשיך. יש לנו טוב, הרבה דברים לדבר עליהם. יאללה, עברתי הלאה. למי המעבר מתאים? תכלס, אני כתבתי פה לחיות בצורה שונה. אני לא מדבר, אני לא מדבר על העניין של פוסט-טראומה על רקע ביטחוני. תכלס, היום, צערי, אני יכול לומר שכל ישראל פוסט-טראומה ברמה מסוימת. אני כשהייתי כאילו ממש כאילו בקפריסין, היו להם את החגיגות של סוף השנה. תקשיבו, כמות הזיקוקים שהלכה שם, זה לא... אצלנו לא עושים זיקוקים כבר בגלל המצב, בסדר? בגלל איך שזה נשמע. זה פשוט דברים מאוד, הם פשוט חיים אחרת, אוקיי? זה באמת ראייה שונה, איך שרואים את החיים שם, וזה לא רק הקטע הביטחוני, זה גם פשוט שונה, ולחיוב לדעתי. מי שרוצה יכול לעבוד מהבית, היה לנו קודם מישהו שאל שאלה לגבי נוודות דיגיטלית, יש אנשים שיכולים לעבוד מרחוק, בעיקר בהייטק, יש נותני שירותים למיניהם שיכולים לעבוד מרחוק, אז הם טכנית יכולים לעבוד בכל מקום בעולם. הנה סוג של מקום בעולם, שהוא מרחק של שעה ומשהו מישראל, 2-3, אם מסתכלים על הברוטו, כולל ההמתנה בשדה התעופה. איך איכות האינטרנט שם? תאמין לי, מעולה. משפיע על עבודה מרחוק, כן? נכון. אני אגיד לך, אתה מכיר את המשחק קאונטר סטרייק? בכללי, לא יצא לי אישית. לא יצא לך אישית. אם יש פה אנשים שאי פעם שיחקו בקאונטר סטרייק, יודעים את המהירות שצריך של האינטרנט. יש לי 3 חברים שהם היו לקוחות, חברים, שהם שחקני קאונטר סטרייק ברמה עולמית, ממש יש להם כרטיס שחקן, זה העבודה שלהם בחיים. מה, באמת, יש דבר כזה? בוודאי. מה, אני לא רוצה לדבר על השכר שלהם כי זה פומבי, אבל בוא נגיד שהילדים האלה עברו בגלל המס בישראל, והם בני 22-23 ברמה כזאת, והם חיים ברמה הגבוהה ביותר שאתם רוצים. כמו שאתה מבין, הם צריכים אינטרנט שם, ואומרים שהאינטרנט שם יותר טוב ממה שהיה להם בישראל. אוקיי? מעולה, תודה. אוקיי, פנסיונרים הכנסה פסיבית מהפנסיה. עכשיו, יש פה שני דברים שמתייחסים אליהם. דבר ראשון, תחשבו, סליחה, שבכל רילוקיישן יש בגדול 3 דברים שמודדים אותם. הכנסה, מגורים ובריאות.
ברגע שעשינו את השלישייה הזאת, אנחנו מביאים את זה איתנו, אנחנו לא נטל, לא עול על המדינה המארחת, ואנחנו יכולים להיכנס. זה נכון בכל מקום, אנחנו עושים גם תהליכים כאלה באיטליה, ושם זה הרבה יותר משמעותי, מבחינת כמה שהם לא אוהבים זרים, זה מאוד שונה מקפריסין מאוד, אבל יש אנשים שאוהבים וזה בסדר. ופנסיונרים הם בעצם יש להם איך לחיות, יש הכנסה שהיא קבועה וידועה מפנסיה, ולכן הם טכנית יכולים לגור בכל מקום בעולם. אז יש כאלה שגם עושים את זה בשביל שנה, שנתיים, שלוש, חוזרים, עושים הלוך חזור, כאילו פשוט חיים את החיים שלהם שם, וזה, יש המון מקומות, אנשים שמגיעים לשם בשביל לפרוש. בעלי חברות בעם בישראל. אני חושב שבעוד רגע זה יהיה במיסוי שנוכל להסביר להם ממש את הסיבה. אז אנחנו נדלג על זה. ממש. רק שאלה קטנה, אתם רשמתם הכנסה גבוהה, מה זה גבוהה? מה זה אומר? יחסית, כבר כן? בפנסיה. בוא נאמר שאדם שמכניס 14-15 מפנסיה, די יכול לחיות שם בשיא הכיף. אדם בודד, זוג מן הסתם זה יהיה כפול וכן הלאה. לא מדבר על פנסיה של 6,000 שקל, אוקיי? כי גם כאלה יש, אבל תחשבו על זה רגע, ופה אני לוקח את העולם שלי, של הייעוץ הפיננסי, כל 1,000,000 שקל בפנסיה, בפרישה, מתורגמים לקצבה של בין 4,000 ל-5,000, תלוי בכל מיני גורמים. אז אנשים שמגיעים ל5-6 מיליון בפנסיה, וזה לא משהו מוזר, אם הם בחרו במסלולים טובים, אפשר לדבר איתי על זה אחר כך, והתחילו במקום הנכון, בגיל הנכון, הם בהחלט יכולים לראות את עצמם איזה 20-30 נטו בחודש בגיל פרישה, 60 ומעלה. או, איתי. המעבר בהחלט מתאים למי שאין לו דרכון אירופאי ורוצה לגור בקפריסין, הוא יכול לרכוש נכס מעל 300,000 אירו פלוס כמה קריטריונים נוספים ולהגיש בקשה לתושבות בקפריסין. זה מאפשר לו את היכולת לגור שם, לעבוד מהבית וכדומה, וגם אחרי כמה שנים, נכון להיום העלו את זה ל6 שנים נטו, אפשר להגיש בקשה לאזרחות בתנאי שתעברו היום מבחן ביוונית. אז יש פה יתרון מאוד משמעותי גם למי שמנסה להשיג אזרחות ואין לו את היכולת, כמוני. ממש ככה. כן? איך היוונית שלך? היוונית שלי לאט לאט. סיגה סיגה? סיגה סיגה. יש לי יוונית סיגה סיגה. טוב, רגע בוא נראה שאלות. מספיק לתושבות מס, רכישת נכס? מה הכוונה תושבות מאסטל? אם אתה עושה רילוקיישן אתה מנותק. זו הייתה השאלה? כן, אנחנו נדבר על זה אבל. האמת שלא הצלחתי להבין את השאלה. טל, אתה יכול לעלות מולנו ולספר רגע? כן, השאלה, היי. השאלה היא, זאת אומרת, נתתם פה כמה אפשרויות למי המעבר מתאים, רציתי להבין אם האפשרות של רכישת נכס, היא נגיד מזכה בתושבות, לצורך, כאילו, אמרת תושבות, השאלה זה גם ניתוק תושבות ולהיות תושב מס בקפריסין לכל דבר. חד משמעית כן. כן. יש לזה יתרון, יש לזה חיסרון. אם למשל אתה תגיד לי שאתה עובד מהבית היום, ואתה עובד בהייטק או משהו כזה, ואתה לא צריך לעבוד בשוק המקומי, ואתה לא צריך אישור עבודה בקפריסין, חד משמעית זה מתאים לך. אוקיי? יש לזה יתרון, יש לזה חיסרון. זה לא נותן אישור עבודה, זה רק לא. נותן לא תושבות נותן מס. אישור עבודה. לא נותן אישור עבודה. צריך להבין, כל עניין של רילוקיישן בעולם, אף אחד לא רוצה זרים. יש כאלה שמקבלים אותם, אבל הם לא מושכים אותם אליהם. קנדה הייתה מדינת מהגרים, גם הם עכשיו הפסיקו עם זה, פחות או יותר, גם אוסטרליה וגם הפסיקו עם זה. בפועל, 3 דברים, מבחן ההכנסה, מבחן המגורים, מבחן הבריאות, או הטיפול בבריאות. ברגע שהבאנו את השלישייה הזאת איתנו, אנחנו לא מהווים נטל על המדינה, וולקאם. בסדר? כן, כן, זה ברור. אז לא בטוח שהבנתי אז את הנקודה עם הרכישת נכס. אוקיי. כאילו זה לא נותן נגיד, מה זה אומר להיות תושב? כאילו, מה הזכויות שזה מקנה? אמרתי זה נותן להיות תושב. אני אסביר. זה באחד הנקודות בוא נגיד שהסלייז הבא, הנקודה הבאה שאנחנו הולכים לדבר עליהם, זה באמת אשרות שהייה בקפריסין, ואני אגע בזה קצת יותר שם. אם אתה יכול רגע לחזור לזה, בוא נראה באמת שזה הבא, ואז אני ממש אתן לשם הרחבה מאוד כללית. בוא נראה. בוא, באמת נמשיך. בוא שנייה נראה, אני בטוח שאנחנו כבר... מגיעים לשם, וזה שם, אתה תקבל את התשובה המלאה. הכל מוטמע בפנים, אז... אין בעיה, אוקיי. תודה. עכשיו, יש את הקטע של רכישת נדל"ן להשקעה, אפשר לקבל 50% מימון בתנאים לא רעים בכלל. עכשיו, 50% מימון בתנאים לא רעים ב6% תשואה, יוצר מצב ששמתי חצי מערך הנכס, הוא משלם על עצמו, אני פשוט מקבל את זה לאט לאט, פחות או יותר.
זה אחד ממנועי צמיחה הגדולים, מינוף איכותי של נדל"ן, גם בארץ וגם בעולם. אני פחות מתחבר ליעד קבוע לנופש, מבחינתי אני כן רוצה לגור כל פעם במקום אחר, אבל החזקה תיק פיננסי משפחתי, חד וחלק זה מעניין. אני פשוט לא הייתי קונה נכס בשביל לבוא אליו פעמיים בשנה, אוקיי? כי אי אפשר באמת לנהל את זה. אז עדיף, כאילו, אני אקנה בשביל להשכיר, ואני אזכור בכל מקום שאני ארצה. אני רק אבל אגיד שיש כן חברות שכן אומרות לך תביא לנו את הנכס, אתה רוכש מהם את הנכס, תגיד לנו מתי אתה רוצה להגיע, שבוע ימים בשנה אם אתה רוצה, תגיע אלינו, אם הבית שלכם תפוס תהיו בבית מאוד דומה, אם זה תפוס אפילו נשים אתכם במלון, נכון. אפילו נשים אתכם במלון, ואז פשוט נהנים מזה. אז אני חושב שיש בזה כן יתרון מסוים, כי אם אתם רוצים להגיע כמשפחה, שבוע ימים, 5 ימים, זה תלוי איזה חברה, תלוי מול מי אנחנו עובדים, איך אנחנו עושים את הפרוצדורה, וגם יש את הנושא של שורט טרם, שזה כן יכול לעבוד, זה כמובן הכל תלוי בראייה שלכם, אוקיי? בעיניי זה יכול להתאים לאוכלוסייה מסוימת, זה לא יכול להתאים לכולם. אנחנו נדבר על מחירים של נכסים בשקף יאללה, הבא. בוא נראה, הנה. והחלק שכולכם חיכיתם לו. אני רוצה סליחה. להפעיל. כן, אתה יכול ללכת לכמה דקות, הכל טוב, אין בעיה. טוב, בוא נתחיל. כשחושבים על מעבר לקפריסין, יש עניין של שהייה, תושבות וכדומה. בקפריסין מותר לכם, אם אתם מכירים באופן כללי, גם אם אני לא טועה באירופה, לשהות 3 חודשים מתוך 180 ימים בשנה. זאת אומרת, אם נעשה את זה, זה חישוב, סליחה, אני אתקן, זה 90 ימים מתוך 180 ימים. זאת אומרת, 90 ימים כל חצי שנה אתם יכולים בקפריסין. אם אתם תהיו מעל 90 ימים, אתם תצטרכו לספק הוכחת שהייה או תושבות בקפריסין או בכל מדינה באירופה. עכשיו, קפריסין היא לא חלק ממדינות שנגן, זאת אומרת, אם הייתם עכשיו, סתם אני אומר, חודש ביוון ועברתם לקפריסין ל3 חודשים, זה לא אומר שעברתם את הזמן, כי קפריסין היא לא חלק משנגן לפחות להיום, ולכן בשנגן, קפריסין היא לא חלק ממנה, וקפריסין הספירה מתחילה מחדש עבור אותה מדינה שנקראת קפריסין. אממה, אם אנחנו רוצים לשהות בקפריסין מעבר ל3 חודשים, יש לנו כמה אופציות. אחד, אם יש לנו דרכון אירופאי, וולקאם, תגיעו לקפריסין, תראו לנו שיש לכם מקום מגורים, זאת אומרת שכירות רכישה, תראו לנו שיש לכם הכנסה מכל מקום שהוא בעולם, או בקפריסין, יכול להיות בישראל, יכול להיות באירופה, יכול להיות בכל מדינה בעולם, או אפילו הכנסה פסיבית, מה שנקרא לפנסיונרים, שמקבלים את זה. תראו לנו שאין לכם עבר פלילי, ובואו, אתם חלק מהאיחוד, אתם מסוגלים לגור פה, זה נקרא yellow slip, זה הדבר הפשוט ביותר שאפשר להראות, וזה מתאים למי שיש דרכון אירופאי, זה המעמד הגבוה ביותר. האופציה השנייה שלנו זה ללא דרכון אירופאי, מי שאין לו דרכון אירופאי ורוצה לעבור לקפריסין, ויש לו את היכולת לעבוד מהבית בקפריסין, כמו חיים אני חושב שאתה ציינת את זה, אז אתם עוברים לקפריסין, יש לנו תוך 90 ימים מהרגע שנכנסנו למדינה, להגיש את האישורים, והאישורים הם בעצם להראות שיש לכם מקום מגורים, להראות שיש לכם הכנסה מחוץ לקפריסין, להראות שאין לכם עבר פלילי בישראל, לפתוח חשבון בנק, ולהפקיד כסף. זאת אומרת, אם אתם עוברים כאדם יחיד, אני מדבר כהערכה, לא לתפוס אותי למספר המדויק, באזור ה-24,000 אירו, אתם צריכים להפקיד בחשבון הבנק בשנה, אם אתם זוג בסביבות ה-29, ועל כל ילד או ילדה עוד 4,000 אירו. זאת אומרת שאם יש לכם שתי ילדים, אתם 29 פלוס 8, הגעתם ל-37, 37,000 אירו הפקדה, לפני שאתם עוברים לקפריסין לחשבון הבנק, כדי שהמחלקת ההגירה יראו שיש לכם את הכסף לחיות במדינה. זה התנאי הבסיסי. הכוונה, סליחה, הכוונה זה לחשבון שלי או לחשבון פיקדון? לא, פשוט שיהיה לי נזיל בחשבון? אתה אמור להשתמש בזה בשנה. נכון. תראה... הכסף חייב להגיע אליך לחשבון קודם כל, הם רוצים לראות שהם עכשיו, למשל, יש לך בת זוג ורק אתה והיא עוברים, הם רוצים לראות שיש לך במינימום בחשבון, עכשיו במצב הנוכחי שאתה בא לקפריסין לבקש את האישור, במינימום 29,000 אירו. זה פשוט כסף נזיל. כן, כן. דרך אגב, אתה תשתמש בו, כי זה מה שיעלה לפחות לגור במדינה, ואז אתה לא עול עליהם. זה נקרא POF, אבל זה שהייה ולא אישור עבודה, לפי מה שאני מבין, בקפריסין. זה לא אישור עבודה בקפריסין, רק הדרכון אירופאי יכול לתת לכם את האופציה לעבוד בקפריסין ומחוץ בקפריסין, אוקיי? ללא דרכון אירופאי פינקסיפ לא מאפשר לכם לשהות בקפריסין, אתם פשוט מקבלים אישור שהייה בקפריסין, לבזבז את הכסף שלכם בקפריסין ולעבוד מהבית, ואז כל שנה צריך לחדש את האישור, אוקיי? פינק סליפ
בואו שנייה נעשה סדר בעולם, בסדר? אין מדינה בעולם שתגיד לכם בואו אליי, בואו תחיו על החשבוני, בואו נאכיל אתכם, בואו נשקה אתכם, מה שבא לכם עליי הכל על חשבוני, לא. הם רוצים אתכם שתבזבזו כסף בקפריסין, אומרים בא לי בן אדם, איש הייטק, מרוויח בישראל, אני סתם אגיד 30,000 שקל בחודש, מדהים, זה הרבה מעבר לממוצע בקפריסין, בוא תבזבז את הכסף אצלי, אתה תאכל במסעדות, כן, תצא לבתי מלון, כן, שכירות, כן, ולכן אומרים לך בוא, ולא, הכסף לא צריך להישאר שם בהפקדה, זה פשוט כסף שחייב להיכנס לחשבון ותשתמש בו, רק אחרי שיש לנו את כל האישורים האלה, נוכל לקבל אישור שנקרא פינק סליפ. אוקיי? ואני מציין, כל שנה מחדש נצטרך להוכיח את אותם קריטריונים. הקריטריונים היום, כמו שאמרתי, האם זה יכול להשתנות? כן. אני רק אציין, הכסף זה לא כסף שמפקידים ושוכחים ממנו. כסף זה שמשתמשים בו. הכסף שאנחנו נצטרכים אותו בשביל לחיות בשנה. נכון. הרשויות רוצות לראות שיש לכם איך לממן שהייה של שנה. ברגע שזה נכנס, מן הסתם כל החודש משתמשים, הכל בסדר, זה לא כסף שהולך לפח. נכון. אנחנו באמת צריכים לחיות שם. ולגבי העניין עם הבני זוג, אני יכול, סליחה רק, אני יכול להגיד, להראות, אחרי שאני מראה שיש לי את הכסף, אני יכול להשתמש בו יום אחרי לקנות נדל"ן, לא יודע. כן? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, ברגע שקיבלת את האישור, זהו, קיבלת את כסף האישור, אחרי נזיל שנה, פשוט, תביא אותם את אוקיי. הכסף. כל שנה אתה צריך להביא את הכסף, כן? כן, הבנתי. בסדר? יאללה, בוא. יש מסלול שמשם לכיוון אזרחות אירופאית בהמשך, או אם אני רוצה יש, פתאום אבל כן זה למצוא עבודה הרבה. מקומית. לא, שנייה, יש אופציה לאזרחות, אבל אני אגיד שמה שיקרה בעוד 5 שנים, אתה יודע, אני לא יכול להתחייב שבעוד 5 שנים החוק יישאר אותו דבר, ולכן יש אופציות אחרות שאני נוגע בהן עכשיו, אוקיי? ואולי זה כן יתאים לכם, סבבה? קודם כל מישהו פה רשם לגבי בן, בת זוג, אם יש להם דרכון אירופאי. אם אתם נשואים במדינת ישראל או במדינה באירופה, כמובן אם לאחד מכם יש דרכון אירופאי, גם השני הוא הופך להיות נספח, זה נקרא איחוד משפחות. נכון? ולכן אתם רשאים לעבור שניכם ושניכם לעבוד בקפריסין. אממה, רק מי שיש לו את הדרכון האירופאי, הוא מקבל את האלוסליפ, הבן בת זוג הנוספים שהם נשואים, הם מקבלים סוג של, זה לא ילו סליפ, וזה גם לא פינק סליפ כמו שאמרתי, זה כאילו סוג של פינק סליפ, תחת פינק סליפ יש הרבה קטגוריות, אבל אתם נספחים, אתם רשאים לעבוד בקפריסין, תלויים ב-Yellow Slip. אבל תלויים ב-Yellow Slip, זה אומר שאם עכשיו התייחסתם לא יפה לבן או בת זוג שלכם ונמאס להם מכם והם עוברים מקפריסין או החליטו להיפרד מכם, אתם מחוץ לקפריסין, אז מה שנקרא תתנהגו יפה. כן, בכלל עדיף להתנהג יפה, תמיד. כהמלצה לחיים. האופציה הנוספת היא פתיחת חברה בקפריסין. חבר'ה תקשיבו טוב, זה אחד הנושאים הכי חשובים שיש, שלא בכל מקום מדברים אותם, ונגיד את זה, ומה שנקרא אתם מקבלים פה בונוס מאוד משמעותי, כי היה בינינו כזה סוג כזה של האם נדבר על זה, לא נדבר על זה, כן, אבל מקבלים פה איזה בונוס, לא ללחוץ, יאללה. הבונוס הוא כזה, אתם יכולים לפתוח חברה בקפריסין, כל בן אדם בעולם יכול לפתוח חברה בקפריסין, אבל יש כמה הבדלים. אם החברה שאתם פותחים בקפריסין, ואתם לא עוברים לגור בקפריסין, פשוט פותחים חברה בבעלות זרה, לא צריכים להעביר כ-200,000 אירו, יש לכם חברה בקפריסין, תרכשו דרכה נכסים, תעשו מה שאתם רוצים. אם אתם רוצים לעבור לקפריסין ולשהות בקפריסין, אתם רשאים לפתוח חברה בקפריסין, להעביר כחלק מהתנאים כ-200,000 אירו לחשבון החברה, ואז להעסיק את עצמכם בחברה, ממש עובדי החברה שלכם. שכירים לכל דבר. מה זה נותן לכם? אחד, העברתי 200,000 אירו לחברה, יש יגידו, דברו איתנו אחרי זה, יש יגידו, שייתכן ואת ה-200,000 אירו נוכל למשוך חזרה אחרי חודש ימים. קודם כל, מה זה הדבר השני נותן לכם? אישור עבודה בקפריסין. זאת אומרת, אתם רשאים לעבוד תחת החברה שלכם בקפריסין, והבן או בת זוג יכולים לעבוד בחברה שלכם, או נוכל, עורך דין טוב, יוכל למצוא להם עבודה בחברה אחרת כחלק מהאישור. זאת אומרת, אם אתם נשואים ואתה עובד בחברה שלך או עובד בחברה שלה, אפשר לנסות לדאוג לוויזת עבודה לבן או בת זוג. דבר נוסף, אתם בעצם יכולים לעבוד בחברה שלכם ולהוציא קבלות לאותן חברות בישראל שאתם עובדים אצלם, סוג של יועץ חיצוני, קונטרקטור. נכון. אוקיי? או פרילנס, כמו שאומרים. ואז, בדיוק, זה פרילנס. אתה כבר לא שכיר במקום עבודה שלך, אלא אתה יועץ חיצוני שלו. אתה בעצם מוציא לו קבלות והוא משלם. איפה היתרון הגדול הזה? כשאתם גרים בקפריסין אתם תשלמו בסך הכל 12.5% מס שבעוד רגע ניגע בו, והדבר הבא שכן צריך להכיר, שנייה, זה לא משנה את הברוטו שלכם. אם אתם מקבלים 50 ברוטו בתור שכירים, ומוציאים חשבונית מקפריסין של 50 ברוטו, יישאר לכם יותר, למעסיק הוא אדיש, מה אכפת לו? אתם עלויות מעסיק
אין זהות לחלוטין. יותר מזה. אפילו יותר, לא? כי בדיוק, הם גם לא כעצמאי צריכים אתה להפריש לכם לוקחים 1.3 קרן בערך. השתלמות, כל הדברים, לא צריכים אה, להפריש לכם את זה, אוקיי? אוקיי. ועדיין, או שאפשר לבקש כאילו את ה-130%, ואז בכלל זה נותן לך הרבה זה אם יותר יש חברה בנטו. שהחליטה לתת לך all in, סבבה, אבל אתה ממש רוצה לאכול את כל העוגה. אז מה שנקרא, אתה אני יודע, רוצה לאכול את העוגה משני הקצוות של הגזר והמקל. הכרתי כמה משפטים ביחד. והאופציה הנוספת היא, ומה שאתם כן צריכים לדעת על חברה, שאתם צריכים להפקיד לעצמכם, להפריש לעצמכם כל חודש משכורת של 2,500 ברוטו, בסדר? על הכסף הזה תשלמו מס, עוד מעט ניגע במיסוי ותבינו שעדיין שווה לכם לשלם מס, ואת היתרה תוכלו למשוך במס דיבידנד, איזה? הוא בין אפס לשום דבר. אפס לשום דבר. הדבר היחידי שתשלמו על הדיבידנד הוא 2.65 מס בריאות, כמו שאמרתי, בכל מקום בקפריסין, כל רווח, הרווחתם יורו, 2.65% הולך למדינה. ולכן אחד היתרונות הטובים ביותר בקפריסין הוא לפתוח חברה ולעבוד דרכה. אתם יכולים להכניס לשם הוצאות כמו שיש בישראל, אתם יכולים לרכוש נדן תחת החברה, ונכון להיום, אחרי 4 שנים נטו בקפריסין, 365 כפול 4, תוכלו להגיש בקשה לאזרחות. ולכן זה מסלול מאוד מועדף על הרבה משפחות, שכירים, אנשים שעוברים מישראל מכל מקום, נשמע מדהים. שנותן יש פתרון. יש חסרונות שצריכים לדעת עליהם? בוודאי, אתם לא גרים בישראל. לא, אבל יש לך להפריש 2,500 יורו חודשי, אתה יודע, זה חיסרון באיזשהו מקום. וגם לא... לא, כאילו, אז מן הסתם החיסרון של לא לגור בישראל זה נכון לכל האפשרויות זה הנקודה שהצגתם. של ה-200,000 אירו. אני אגיד את זה בצורה כזאת. אין חוק באמת בוא נגיד ככה, הכסף כביכול אמור להישאר בחברה, אם אני מנסה ככה להגיד, אבל אין חוק שאומר שאסור להוציא את הכסף מהחברה. זאת אומרת, אם עכשיו הפקדת 200,000 אירו, סבבה? בוא נגיד שעורך דין ורואה חשבון טוב בקפריסין יבואו ויגידו לכם אחרי חודש, קחו הביתה 180. הרי anyway, את ה-20 הנותרים אתה צריך בשנה הזאת להפריש לעצמך כסף, נכון? אז הכסף גם ככה בחברה. את השאר אתה פשוט לוקח את הכסף ויכול לרכוש איתו נדל"ן, אתה יכול לרכוש יש איתו... איזושהי פרצה בחוק. מה זה? אני אומר, זה כנראה איזושהי פרצה בחוק אתה שיודעים עליה, שלא יודעים אתה עליה. אמרת. אנחנו לא עוסקים יש, לא, כאילו לא, בקטע חוקי שכזה יודעים. יש איזה יתרון להשאיר את הכסף בחברה, זאת אומרת, נשמע שגם אפשר, לא יודע, לקנות את הנדל"ן דרך החברה וכו'. מדברים על זה, אוקיי? זה מה שאנחנו עושים בייעוץ פיננסי. תמיד יש מה לעשות, אבל בוא נאמר את זה בצורה הכי פשוטה. אדם עם 1,000,000 שקל, אוקיי? לאו דווקא בשביל בזבוזים, זאת אומרת שקיימים, יכול להתחיל לחיים בקפריסין. אפשר להנדס את זה, זה לא משהו בלתי אפשרי. אבל הם גם לא חייבים את כל המיליון. נכון? ה-800,000, תהיו קצת, אפילו 800,000 יגיעו לבנק שלכם, יגיעו לקפריסין, ואחרי זה נדבר, ונראה איך זה חוזר, בסדר? וזה יתרון סופר גדול בהשוואה לפינקסליפ, כי בפינקסליפ אתם כל שנה צריכים לחדש. בפתיחת חברה, עד שלא סגרתם את החברה הכל טוב, אבל החברה חייבת להיות אמיתית, כן, אה? אל תהיו פה כאלה פותחים חברה ואין הכנסות, חברה אמיתית. אל תעשו שום דבר פיקטיבי, אבל זה מאוד פשוט לתת שירותים כלשהם למישהו. אוקיי? זה לא דבר מוזר, בואו, כל אחד מאיתנו פה ככל הנראה מוכר זמן ברמה מסוימת. אני עובד בחברה, אני מוכר זמן. חברת השקעות, זה גם יכול לעבוד? שנייה, חברת השקעות, אם אתה צריך רישיון, זה בעיה. שאלה מה אתה מוציא? לא, חברה שמשקיעה בשוק ההון, כאילו, זה הרווח שלה. זה לא, לא. בוא נעשה את זה אחרת, אני חושב שהדבר הנכון שפרטני נוכל לדבר על זה בצורה אחרת, צריך פשוט להכיר שהחברה צריכה להיות כללית. אם אתה צריך לזה רישיון או משהו כזה, אין לך את האופציה. השם של החברה, הטייטל של החברה, המהות החברה צריך להיות כללי. אין מצב שאתה פסיכולוג בישראל ואומר אני פסיכולוג בקפריסין, זה לא קיים. אוקיי? יש מס מיוחד על העברת הכסף מפה לשם, אם אני רוצה עכשיו... בכל מדינה בעולם שתעביר כסף, יש לך... לא, אני אומר... תווך, הוצאות בנק. זה לא מס, זה... לא, אני לא מדבר על עמלת של העברת עמלת בנק, אני מדבר עכשיו אם אני מעביר 800,000, האם הם לוקחים פתאום 10% כמו שיש במקומות מסוימים? המקום היחידי שרוצה את הכסף שלך זה 25%, זה מדינת ישראל, אבל על זה אנחנו מגישים טופס שנקרא 2513/1, שזה בעצם עובר פטור ניכוי מס במקור לטובת X. כל אחד יש לו את ה-X הזה, מה הוא מעביר את הכסף. תראו, כשאמרנו שאין בדברים משום ייעוץ מס, התכוונו לזה. אנחנו יכולים לומר לכם את המה, אוקיי? לגבי איך נעזור לכם, אבל חייבים בעלי רישיון. זה, כל מי שיגיד לכם, בטח, תעשו כך וכך ויהיה בסדר, בואו, תסתובבו ותברחו.
אנחנו מסבירים מה אפשר לעשות, או רוצים להתקדם, אנחנו נעזור ככל שניתן, זה לא בלתי אפשרי, זה פשוט לא לחיצת כפתור. אני רק אגיד להם שזה משהו שבחברה אנחנו, הצוות ואני עושים את זה בעוזרים ומסייעים עם אנשי מקצוע נכונים ביותר בכל מקום, עשרות פעמים בשנה. זאת אומרת, במידה וזה משהו באמת שאתם חושבים עליו, אורי ואני פה כדי לבוא ולתת לכם את הפתרון. כמו שאמרתי, זה בונוס מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, כי יש פה הרבה דברים מעבר שאנחנו יכולים לבוא ולתרום לכם, אבל באמת אם אתם חושבים זה יכול להיות אחלה פתרון עבורכם. אבל באמת חשוב כדי שלא תסתכנו את עצמכם, אנחנו מדברים עכשיו על המה, לא על האיך. אוקיי? האיך יותר מורכב, דורש אחד לאחד, זה לא... נכון. שום דבר לא יקרה בסוף הוובינר הזה, בסדר? חוץ מעוד שאלות ומחשבה ושיח פיננסי בבית. יאללה, בוא נרוץ על השאר. שאלה אחת רק לפני, אם זה לא חברה בע"מ וזה נגיד כמו בארץ עוסק מורשה, יש שם דבר כזה רלוונטי? אותו דבר, זה חברה, זה בסדר, אותו דבר. הבנתי. בוא נעבוד טוב, שנייה עוד. מציאת עבודה מקומית זה מאוד פשוט. מציאת עבודה מקומית, אם יש מקום עבודה שרוצה אתכם, רוצה להביא לכם את הוויזה שלכם, יש כאלה, אני מכיר כאלה, זה מיוחד, זה לא קבוע, אבל יש, מאוד קשה. וגולדן ויזה, גולדן ויזה זה בעצם ה-PR, מה שדיברנו בעניין התושבות של ה-300,000 אירו. פלוס מס. פלוס מס, אני חוזר. הנכס חייב להיות חדש, הוא לא יד שתיים, הוא חייב להיות מעל 300,000 אירו פלוס מע"מ. יש לו קריטריונים מאוד פשוטים. אם אתם בן אדם יחיד, אתם צריכים להוכיח שיש לכם לפחות שנתיים אחורה, בכל שנה מעל 50,000 אירו הכנסה. אם אתם זוג, 65,000 אירו הכנסה. ואם יש לכם ילדים, על כל ילד עוד 10,000 אירו הכנסה. זה חלק מהקריטריונים. מה נותן לי התושבות? התושבות נותן לי בעצם את האופציה לגור בקפריסין כמה שאני רוצה, להיות בקפריסין, ואני שומר על התושבות הזאת, ואז אני לא צריך לצאת אחרי 90 ימים, אבל חשוב לדעת, כדי להגיש לאזרחות, אתם צריכים להיות נטו בקפריסין את כל השנים האלה. זה לא להחזיק בתושבות ולחיות בישראל. זה לא קלנדרי, נכון. זה אחד אחד סופרים. ולגבי התושבות עצמה, מתי היא מתבטלת? אם לא הגעתם לקפריסין לפחות פעם אחת בשנתיים, הרשויות רשאים לבטל, ולכן אתם צריכים לדרוך בקפריסין, שיתנו לכם את החותמת, לפחות פעם בשנתיים כדי לשמור על הזכאות. אני רק אגיד על זה עוד משהו. כשרוכשים נכס לגולדן ויזה, אין יכולת להשכיר אותו באופן חוקי. המטרה זה בית לשימוש אישי, בית לפלן בי, בית נופש, אין אופציה לקנות מעל 300,000 אירו ושהוא יהיה השקעה באופן חוקי, אוקיי? יש הרבה אנשים... נשמע... מה? סליחה, יש דיליי. רציתי להגיד שנשמע שהגולדן ויזה לא נותן הרבה. מה זה? כאילו, לא נשמע שלהיות תושב קפריסין נותן הרבה. חבר'ה, אני בואו מפספס נעשה משהו? דבר כזה, שנייה חבר'ה, בואו נעשה דבר כזה. יש פה המון שאלות ורובן טובות, אבל זה כל הזמן קוטע, והרבה אנשים פחות מעניין אותם. אז בואו נרכז את זה בסוף, באמת שכל אחד ירשום לעצמו ונמשיך. אולי אפילו חייבים, שירשמו בצ'אט ולא נתייחס לצ'אט, ועוד מעט וואלה, נגיב. מעולה. כל תרשמו אחד בצ'אט, שירשום בצד, אנחנו תרשמו בצ'אט, בסוף נתקדם ונענה לכם על השאלות, נתעלם מכם בסדר? בממלכתיות. יאללה, בואו נתקדם כדי שנוכל לרוץ. נקסט, חינוך בקפריסין. לכל מי שחושב פה על רילוקיישן, יש פה דברים מאוד מאוד חשובים שצריך להגיד ונגעתי. יש רשימות המתנה, מה זה אומר? בקפריסין, רוב המשפחות שמגיעות מישראל רוצות בתי ספר, גנים פרטיים. פרטיים זה אומר מערכת החינוך בשפה האנגלית, ולרוב גם עם אנשים שנמצאים בסגנון חיים שלכם ובהכנסה וכדומה. בתי ספר ציבוריים לרוב לא רושמים את הילדים לפחות בשנה הראשונה והשנייה, כי השפה המדוברת בבית הספר ובלימודים היא יוונית, וכל בוקר אומרים בוקר טוב למריה. זה חלק ממש שצריך להגיד אותו כל בוקר, יש תפילה. ויש הורים שלא מעוניינים, ולכן אנחנו רושמים את הילדים כנראה ברוב המקרים לבתי ספר פרטיים. צריך להכיר שבתי ספר פרטיים לא זולים, ואם אתם שואלים מה העלות המשמעותית בקפריסין, זה חד משמעית בתי ספר. בין שנה לגיל 7 יכול לעלות לכם בין 400 ל-700 יורו לכל ילד. לחודש. לחודש. במידה ויש לכם ילדים כבר אחרי גיל 7-8 ועד תיכון, זה יכול גם להגיע לאזור ה-900 ו-1000 בחודש. זאת אומרת שאם יש לכם 3 ילדים, אחרי הנחה שבית הספר יעשה לכם, יכולים להגיע בכיף ל-2,500 יורו חודשי לבתי ספר וגנים. וכמו שאמרתי, יש רשימות המתנה, זה אומר שלא בטוח שאתם תבחרו בבית הספר, כי אתם משלמים הרבה מאוד כסף על זה. זה מובן לי שאתם משלמים כסף.
אבל ייתכן, ואם רציתם להיות בבית הספר הזה ולגור באזור הזה, אז התשובה היא חד משמעית לא. אנחנו נבחר קודם כל לבית הספר, יותר נכון הם יבחרו אותנו, נראה שיש מקום, ורק אז נוכל לבחור את מקום המגורים בסביבת בית הספר, כי אנחנו לא ניסע חצי שעה כל בוקר להקפיץ את הילדים. אנחנו כן נגיד שיש בחלק מבתי הספר הסעות, ככה כשהילדים גדלים, נוכל לשים אותם פשוט על ההסעות וזה מקל על החיים, כן, ומעבר לכך, זה בערך בין 100 ל-150 אירו לחודש לילד, תוספת, נכון, תוספת. כן, וזה ממש מהבית. ויש מסגרות אחרי זמן הלימודים, זאת אומרת, חלק מבתי הספר הילדים יוצאים לכם מהבית בשעה 7 בבוקר להסעות, אומרים להם ביי והם חוזרים בשעה 5, זאת אומרת מה שנקרא מדהים, נכון? יש להם מסגרות, יש להם חוקים, יש להם חוגים, יש להם ארוחת צהריים, כמובן שהם משלמים על זה, ובתי ספר פרטיים בקפריסין, יש שם מגרשי כדורגל, יש שם בריכות שחייה וכדומה. כן, ממש. אני אגיד שההורים עם ילדים קטנים בשנתיים לגיל 4, רושמים את הילדים לגני ילדים מקומיים אופציה, פרטיים, וגם באוריינטציה דתית, זאת אומרת לבית היהודי, חב"ד וכדומה, ואני יכול להגיד שזו אלטרנטיבה מעולה, כי מן הסתם בגילאים האלה אין שום אפקט דתי, וזה כן עוזר לילד להתפתח גם בשפה העברית וגם בשפה האנגלית, כי בעצם הגננות שם מדברות אנגלית, ותמיד זה קהילה ישראלית שבדיוק עברו בדיוק כמוכם, וזה דבר מעולה. זה מאוד רך מבחינת מאוד הנחיתה. רך, נכון. זה ככה מה שנקרא ממש בקטנה, במהלך הציור. אני אגע בדבר קטן שאנחנו נדבר עליו הרבה בסיור, אין להם את חיי החברה כמו שלנו, זאת אומרת, זה בדרך כלל מ-5-6 ועד הערב, זהו, כאילו אנחנו בבית, אין יותר מדי הולכים לחברים, כל בית, כל משפחה נמצאת בחוג המשפחתי, אם רוצים לצאת החוצה, יוצאים למקומות משותפים, אבל אתם לא תראו פליי דייט כמו שיש בישראל אחר הצהריים, זה פשוט עניין של מנטליות. אנחנו נדבר על זה הרבה בסיור, אתם תראו את זה בעיניים, נכון. אתם תבינו את המשמעות, אבל כן זה משהו שצריך להכיר, ולחלוטין כל מי שחושב פה לבצע רילוקיישן צריך קודם כל להכיר את הכפרים, את האזורים, להבין באיזה אזור הוא רוצה לגור, לראות איזה בתי ספר אתה עושה כלכלן, שנייה. זמינים, ורק אז למצוא מקום מגורים. כן, אז עוד המסגרות אמרנו. נכון. טוב. אוקיי. כל מה שאני אגיד פה נתון לייעוץ מקצועי, אני לא יועץ מס, אני לא רואה חשבון, הכל מהידע האישי והוא ממש לא ייעוץ ואין לקחת אותו כייעוץ. יש, אתם מכירים שאין אמנת מס בין ישראל לקפריסין, יש לזה יתרון, יש לזה חיסרון, כל אחד מסתכל על זה אחרת. אני כן אגיד כשאתם רוכשים נכס בקפריסין, אז כמובן כן על פי עורכי דין אפשר לצמצם את המיסוי ששילמתם בקפריסין, אבל מבחינת ניתוק התושבות, אם תעביר את זה אחד הבא, ככה שזה יתחבר ביחד, יש כמה קריטריונים בסיסיים שאתם צריכים להכיר. זה שאתם עוברים לקפריסין ופשוט חיים בקפריסין לא מספיק. השאלה איפה אתם עובדים, השאלה מאיפה השכר שלכם, השאלה איפה מרכז החיים של כל המשפחה, השאלה גם הרבה מהמקרים, אם ממש ירצו לבדוק אתכם לעומק, איפה נמצא הביטוחים שלכם. זאת אומרת, אתם ממש צריכים לשבת עם יועץ מס ולהבין שזה לא שחור או לבן, התהליך הזה יכול לקחת 3 ו4 שנים. כשאני מדבר עם רואה חשבון, אם אתם עוברים לשנתיים, אל תעשו ניתוק מס. באמת, מי שרוצה לעשות ניתוק מס צריך לעבור במינימום ל3 ו4 שנים. כי מדינת ישראל לא תוותר עליכם כל כך מהר, ואתם צריכים להוכיח את מבחן הימים. מבחן הימים, אם אני לא טועה, עומד על אזור 425 ימים בשלוש שנים. זאת אומרת שבשנה הראשונה כמעט כל רואה חשבון ויועץ מס יגיד לכם אל תגיעו יותר מ-30 ימים, בשנה השנייה אל תגיעו יותר מ-60 ימים, כי אם אתם תבחרו את עצמכם אחורה 425 ימים, כנראה עשיתם את זה בשנתיים. ולכן, מי שחושב לנתק תושבות, צריך לדעת שהוא כנראה ויצא מישראל ל3-4 שנים, וזה לא קורה מחר בבוקר, זה לא, טוב, עברתי לקפריסין, איפה אני חותם? זה ממש לא עובד ככה, ואתם גם לא מקבלים חותמת, אין איזה תעודה, ברוך הבא, יצאתם ממדינת ישראל, לא. זה באיזשהו מקום, פתאום איזה יום אחד מישהו עושה, טוב, ניתק תושבות. ולכן צריך לעשות את זה בצורה חכמה, לדבר עם אנשים נכונים בנושא, אבל אתם צריכים להכיר שבהחלט יש את נושא מרכז החיים שלכם, איפה כל אחד מכם, כמה אתם מגיעים בשנה, ומאיפה הכסף שלכם מגיע. ולכן הפתרון חברה הוא פתרון מעולה, כי מי שעושה פינק סליפ לא באמת יכול לנתק ניתוק תושבות, כי הכסף שהוא מקבל הוא בישראל. אבל מי שפותח חברה בקפריסין, החברה היא זאת שמקבלת את הכסף, אתם עובדי החברה. שוב, תרצו, תדברו איתנו מעבר, אבל זה ככה הבנה. ביטוחים וקצבאות, אתם צריכים להכיר שביטוח זה בעצם עסק לכל דבר ועניין, לא? בהחלט. אז אם חס וחלילה קרה למישהו מקרה ביטוח בקפריסין,
שוב, אני אומר את זה נטו משיחות, אתם יכולים לבדוק את זה לעצמכם, כשאתם שמים בביטוח, אתם שמים שאתם תושבי מדינת ישראל. במידה ועברתם לקפריסין, וחס וחלילה למקרה הביטוח קרה בקפריסין, ואני אומר שלא עלינו דברים חמורים מאוד, אתם לא מכוסים. בוא נגיד שכנראה בחברת הביטוח תגיד, לך תוכיח שהמחלה קרתה בישראל ולא בקפריסין, הרי בשביל מה אנחנו עושים ביטוח נסיעות לחו"ל? בשביל מה כל אחד מכם עושה ביטוח נסיעות לחו"ל? כי אם חס וחלילה קרה משהו בחו"ל, זה מה שמבטח אתכם, לא מה שקרה בישראל, נכון? ולכן אתם צריכים לדעת. קצבאות, אתם ממשיכים לקבל קצבאות, אוקיי? יש קצבאות שממשיכים לקבל אותן, ופנסיות ונגיד קרן השתלמות, פשוט אי אפשר להפקיד עוד, אבל אתם עדיין, מה שצברתם שלכם. וזה עובד כרגיל, דרך אגב. עובד באותם כרגיל, תנאים. אבל אתם פשוט לא יכולים להפקיד עוד. קרן השתלמות זה פריבילגיה לאזרחי ישראל בלבד. נכון, תושבים. נכון. ולכן להפקיד אי אפשר, ואם עברתם את השנים שאתם יכולים כן כבר לקחת את הכסף, אתם יכולים, ואת הפנסיה, או שתמשכו אותה, והיום זה עדיין 35? כן. עדיין תראו, 35? זה לא בדיוק, אני אדבר בו, גם בפיננסי, כשמושכים פנסיה, לא משלמים 35% קנס. זה בסך הכל, המדינה מקבלת, לוקחת חזרה את הטבת המס שהיא נתנה. זאת אומרת, זה כאילו, ואז זה הופך להיות תיק רגיל בשוק ההון. תכלס, אני לא רואה שום סיבה למשוך פנסיה, כי אין מניעה לתת לה לעבוד עד גיל פרישה, ואז להתחיל להפוך אותה לקצבה. נכון. עוד משהו שצריך לדעת, אם יש לכם נכסים בישראל וכדומה, זה עדיין נשאר הנכסים שלכם, אין עם זה שום בעיה, תוכלו עדיין לקבל הכנסות, עדיין תשלמו על זה מס, זה לא פוגע בכם, זה שיש לכם נכסים בישראל, בסדר? משמעויות המיסוי, אנחנו ניגע בקפריסין את ההטבות שיש בקפריסין בעוד רגע ותבינו בהחלט המשמעות מיסוי. עכשיו, שנייה, תראו, חברים, זה באמת יכול להיות שזה מאוד מושך אנשים, אנחנו לא באים להסביר לכם למה אי אפשר. רק מאוד חשוב להבין, זה דורש זמן. בשבועות הראשונים אתם צריכים לעבוד בזה. לאחר מכן יש קריטריונים ותבחינים שצריכים לעמוד בהם. אין קומבינות. עושים את זה מאוד מאוד מסודר. ניתוק תושבות זה חתיכת אירוע. זה לא כמו שהולכים לבחור וילון לאמבטיה. שהכי גרוע נקנה אחד אחר. זה אירוע שיכול לשנות חיים, אז אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה הכי נכונה שיכולה להיות. אוקיי. חד משמעית. אתם צריכים לקחת פה ולדבר עם אנשי מקצוע כמו שצריך, בצורה הטובה ביותר, כי זה מאוד מאוד פרטני, וזה מאוד אישי, וזה תלוי גם מתי אתם עוברים בשנה, בסדר? ותעצומות זמן, זה כמו שאמרתי, זה לא מהיום למחר, מינימום 3-4 שנים, צריך להכיר שאנחנו הולכים לעשות את זה, והכי חשוב, כמו שרשום, אין בדברים שום ייעוץ מס או משהו משפטי, כמובן עליכם לדבר עם יועץ מקצוע, ואתם רשאים לפנות אלינו, ואנחנו ננסה לעזור לכם ולכוון אתכם, אנשי מקצוע שאנחנו מכירים וסומכים עליהם. טוב, עברתי הלאה. יאללה. טוב, מיסוי. מיסוי, זה נושא... זה הכסף. זה הכסף, אה? טוב, מס חברות בישראל, 23? 23% נכון לעכשיו, עד שיחליטו חברינו כן. לקחת עוד. בקפריסין? 12.5. נכון, עכשיו אם מוסיפים לזה את המס בריאות, אז נגיד 15, קצת. אוי ואבוי. בסדר? אוי ואבוי, 15. דרך אגב, יש פה אני מניח הרבה אנשים שהם עסק מורשה, ועסק מורשה זה הרבה יותר מ-23, נכון? זה עסק מורשה... עוסק מורשה זה בעצם המס השולי, זה המיסוי לפי מדרגות המס. אבל אני מניח שיש אנשים שמשלמים למעלה מ-30%, 35%, בהחלט. לפחות, כי אם לא אין סיבה בכלל להחזיק עסק. נכון. אז אם אתם עושים את ההשוואה, אתם כבר רואים בין 30-35%, 40, 50, כל היוצא בכך, אז 12.5%, מס אישי ומשיכת דיבידנד. בקפריסין, בין אם שמעתם או לא, יש דבר שנקרא נונדום, ונונדום בעצם בא ומאפשר לכם למשוך את הדיבידנד במס אפס. כל מה שתצטרכו לשלם עליו הוא 2.65 מס. זה רק הבריאות, זה לא מיסוי. זה מס בריאות. רגע, אבל צריך למשוך משכורת גם של 2,500. לא, זה תלוי. אם הבן אדם יש לו דרכון אירופאי, הוא לא צריך. אבל אם אין לו דרכון אירופאי, הוא צריך להפקיד את ה-200,000 אירו בחברה, בסדר. ואז על זה הוא צריך להפריש לעצמו. אם יש לכם דרכון אירופאי, אתם לא צריכים להפקיד את ה-200,000 אירו. 200,000 אירו זה רק למי שאין לו דרכון אירופאי. בסדר? תראו, זה חתיכת קרש קפיצה שיכולה להיות, כביכול לעשות אותו דבר בדיוק, וזה ליטרלי הבדל של מאות אלפי שקלים בשנה, בלי לעבוד יותר. מאות. מישהו רוצה לעבוד יותר, ירוויח יותר. וזה ליטרלי, אם לוקחים 5 שנים מהחיים, זה מיליונים. אוקיי? בלי לעשות משהו מיוחד, רק להבין שאתם כבר לא תושבים, אז יש לזה משמעות. אני אעשה חישוב בזמן הזה, בוא ניקח בהנחה שבן אדם שנשאר בסוף עם 700,000 שקל, סליחה, ואנחנו נכפיל את זה ב-0.85,
הוא שילם בסך הכל 105,000 אירו, 105,000 שקל. זה מה שבן אדם משלם בקפריסין, אם אתם פותחים חברה בקפריסין, כולל המשיכת דיבידנד. במידה ואתם כן צריכים לפתוח חברה בקפריסין ולשלם מס לעצמכם, יש פה משחק. אם אתם מרוויחים מעל 60,000 אירו בשנה, זאת אומרת 5,000 אירו חודשי, אתם תקבלו הנחה של 50% על המס. זאת אומרת, ואתם תשלמו מס אך ורק עבור 30,000 אירו שנתי. זאת אומרת, תעשו את החישוב, 2,500 חודשי. ובמידה ואתם מפקידים לעצמכם את ה-2,500 חודשי anyway, אתם עדיין תקבלו את ההנחה, וכל מה שתשלמו בערך, אל תתפסו אותי על המילה המדויקת, בערך אחרי חישוב מס, אנחנו מדברים בסדר גודל של 1,000 ל-2,000 אירו שנתי. זאת אומרת שאם אתם עושים את החישוב שלכם, אתם כביכול צריכים לשלם מס על 30,000 אירו, ומה שתשלמו זה בסדר גודל של 2,000 אירו שנתי. ולכן, אם אנחנו עושים את ההשוואה לישראל, זה הרבה יותר משתלם. כמובן הנושא הזה הוא הרבה יותר ארוך, כמובן אנחנו ניגע בנושא הזה. עכשיו, יש, שוב, אנחנו דיברנו על יתרונות וחסרונות, נכון, משלמים הרבה פחות מס, אבל יוצא מצב שמבחינת מחיה, אני גם צריך להוסיף ביטוחים וגם צריך להוסיף מסגרות. אז תכלס, זה נכון שלחיות בקפריסין, אחד על אחד, ברמת יוקר המחיה, מה שנקרא, זה בערך 20-30% פחות, אבל כשמוסיפים מסגרות וביטוח בריאות, אנחנו מגיעים בערך לאותו דבר. נכון. עם זאת, זה בטל ב-60 כשמרוויחים יותר מהעבודה שלי, כי אני משלם פחות מס. מה שאני אומר לאנשים בצורה מאוד חותכת בשיחות, אנחנו תמיד מדברים על זה שההוצאות שלכם ישמרו לאותם הוצאות בישראל. בוא נגיד שהורים לשתי ילדים כנראה צריכים הכנסה של לפחות 6,000 אירו נטו בקפריסין, ואני מניח שבערך זה כמעט כמו מה שיש לכם היום בישראל. וההבדל הגדול הוא ביותר כמה כסף נשאר לכם בסוף השנה, ומי שהוא פה עסק כנראה שישאר לו עוד מאות אלפים כן, יותר. זה באמת מעלים את רמת החיים וגם אפשר להתפתח. חד משמעית. טוב, המשכנו. האם הבנתם את הנושא? יש שאלות? מישהו? בואו תכתבו בצ'אט חבר'ה ואנחנו פשוט נרכז הכל, נענה בהרחבה. טוב. וואו. וואו, זה טוב. נושא סופר גדול. בסדר? אנחנו נקצר ככל שניתן. אלה המקומות, לימסול, לארנקה ופאפוס, המקומות שאנחנו מעדיפים אותם לפעילות. מה זה פעילות? גם מגורים. אולי מישהו רצה להשתתף. גם מגורים, גם עבודה וגם חינוך, אוקיי? בגדול, ההבדלים מבחינת מה נראה איפה. עכשיו, אני מתאר לעצמי שחלקכם, רובכם, הסתובב באתרים, אמרו, כן, לימסול זה תל אביב, ולארנקה זה אילת. בואו, חבר'ה, זה לא ממש ככה, לכל עיר יש את הצביון שלה. איתן, אפשר לומר שלימסול היא הבירה העסקית של קפריסין, יש שם נמל מאוד מאוד גדול, והוא אסטרטגי באירופה. בעצם זו השלוחה הכי דרומית של אירופה בעולם, של גוש האירו, ויש הרבה מתעלת סואץ, זה מה שחותך בין יבשות, מדרום העולם, עושים שם עגינה, ואז חוזרים, ואז לוקחים את זה חזרה לאירופה. כך שיש המון אסטרטגיה מבחינת נתיבי תחבורה, שזה מאוד חשוב. אפשר לומר אני אגיד כמה דברים, ואז איתי יוסיף, ישנה, היסטור, הכל בסדר. לגבי לארנקה, זה מקום שמאוד מתאים למי שחייב להיות ליד נמל תעופה, אוקיי? כי יש להם נמל תעופה, וזה ברמה שהוא מאוד מהיר, מאוד יעיל. ופאפוס זה מה שאנחנו היינו שם, ובאמת זו הייתה הרגשה שזה כמו הגליל, רק בלי הכפרים של הבני דודים. אני לא מדבר משהו גזעני, פשוט זה מה שזה. כאילו, הנוף ממש ממש כמו שאנחנו רואים ומכירים, אני אישית מאוד, מאוד אוהב להיות שם, והייתי בביקור האחרון שם בערים, ועלינו כמה מאות מטרים, ואז התחלנו לראות רכבים עם שלג, והמשכנו לנסוע, ופשוט הגענו והלכנו בשלג, ועליתי עם חולצה קצרה, ופתאום מעלה אחת בחוץ, כאילו ממש עולים כמה עשרות דקות, ויורד 15 מעלות, אז באמת אפשר לראות שם המון אזורי אקלים, באותו אזור, כל אחד עושה מה שנוח לו. ומה אתה חושב על לימסול? לימסול, אני אישית בתור אדם שיותר רודף אחרי שקט, פחות התחברתי, אוקיי? אבל זו עיר מדהימה, כאילו, אם מי שרוצה את המרכז, רוצה את הדברים התוססים,
זה מאוד ימשוך אותו, שוב, כל אחד עושה מה שטוב לו, אז אני אגיד קצת דברים בעיניים שלי. בטח. אה, בוא נגיד ככה, אפשר לדבר על זה ימים, לילות, זה באמת נושא כל כך מורכב, ורק על עיר אחת אפשר לדבר על זה שעתיים שלוש, אבל באופן כללי, לרנקה מתאימה למי שאוהב לגור במקום פלט, הוא לא מחפש את הערים, הוא לא מחפש את הים, כי אם אתה לא בקו ראשון לים אתה לא רואה ים, הכל שם הוא פלט. לרנקה זה בעצם עיר נמל, עיר עבודה, היא קרובה לניקוסיה, קרובה ללימסול, שם הנמל הבינלאומי, יש שם עדיין כפרים מהממים, מהממים, מהממים ממש, ממש. במחירים, חבל על הזמן, ולרנקה גם זה עניין של מחיר, יש המון אנשים שעברו ללרנקה, כי המחיר הרבה יותר נוח לכיס וגם מבחינת השקעה, אה, בהשוואה למקומות אחרים, ולרנקה היא מתפתחת. עם זאת, לרנקה, צריך להגיד את זה ביושר, מבחינת אחוז של מהגרים, כרגע יש בו יותר מפאפוס ומלימסול, כי היא יותר קרובה למקומות, אבל לא מרגישים את זה יותר מדי, לא רואים את זה יותר מדי, אבל היא עדיין מקום בועט, תוסס, ויש שם הרבה דברים שקורים, אבל היא מתאימה למי שלא צריך את הערים, רוצה את הכל פלט, ובעיקר עבודה, בעיקר, כמו שאורי אמר, צריך להיות בקרוב לשדה. לימסול זה, בוא נגיד, כמו עוד עיר במדינת ישראל. אם שאלתם על פקקים, שם זה המקום היחידי שתטפלו בפקקים. הייטק, שם רוב חברות ההייטק. המקום לא תלוי בתיירות, שזה מקום מהמם בעיניי, יש שם מסעדות, וזה המקום היחידי בקפריסין, שאתם תראו בניינים, כשאני אומר בניינים, זה 20-30 מקומות, כן, וואו, ממש הרבה קומות. וואו, סתם אם בא לכם סתם ככה להסתכל, תרשמו בגוגל דל מר, תראו איזה בניין, וואו, יש בלימסול שאין אותו אפילו בישראל. תבינו שבפאפוס, פרט לבניין אחד ועוד אחד שבונים, אין יותר מ4 קומות, רגולטורית. הם לאט לאט עכשיו מנסים, אבל עדיין מאוד כן, מאוד קשה להם לקבל את האישור, ולבין יש רק בניין אחד שעכשיו בונים את השני לידו, אבל בלימסול זה בניינים ואנשי הייטק, ורוב הרוסים והאוקראינים והישראלים והגרמנים שעובדים, באים לשם וגרים שם, ולכן ההשקעה שם היא מאוד מאוד טובה, לפחות הייתה מבחינת התשואה של ריסייל. כל מה שאתם רוצים, ברים וכדומה קורה שם, וגם פתחו שם את הקזינו, משהו שלא נגעת בו, שהוא מושך לשם תיירות, כן, הוא טוב. מושך תיירות למי שאוהב קזינו. ובפאפוס זה יותר חופש, מי שעובד מהבית, מי שבא לו חופש, מי שאוהב לטייל בערים, מי שאוהב ללכת לנחלים, פארקים וכדומה, רוצה לגור 2 קילומטר מהים, להיות ככה על איזה הר ולהשקיף לים בבוקר על כוס קפה, פאפוס זה המקום, וזה בהחלט מקום מהמם, כן, וגם צריך שם להבין שבפאפוס, כמעט בכל שכונה יהיה אפשר למצוא נוף לים. חד משמעית. ממש, בגלל המבנה הטופוגרפי שלה. ומצד שני, יש מקומות שאי אפשר ללכת ברגל, כי אתה נמצא ממש באיזה עלייה שגם באופניים אתה לא עולה אותה, כן, גם באופניים אתה לא עולה אותה, אין אופציה, גם אופניים חשמליות לא עולים את העלייה הזאת ברמה כזאת, אז זה גם משהו שצריך לבוא ולהכיר. זה ממש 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 בקצרה. ממש. נמשיך. טוב, תיירותית, בסדר? בכל מקום יש את זה, פריים לוקיישן, נכון, בפאפוס יהיה מקומות שיהיו מרכזי, כאילו, מאחר ורוב ההכנסה של פאפוס כאזור, כריג'ן, לאו דווקא שלנו כאנשים שהולכים שם, מגיע מתיירות, אז יש פלקצואציה, אתם יכולים לראות את ה-high season וה-low season, יתרון חיסרון, תלוי איך מסתכלים על זה. או מבחינת תמהילי האוכלוסייה, תכלס, מבחינת כמות זרים, ככל הנראה, להבנתי, איתי גם יכול היסטוריטי, פאפוס הולכת ומתפתחת, כי יש הרבה אנשים בעלי הון שמגיעים ואומרים, וואלה, בא לי רחוק, פחות רוצה את האינטנסיביות של העיר עצמה. אפשר להגיד את זה גם בצורה אחרת, בעקבות כל מה שקרה בקוביד, ואחרי זה מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, ואז ישראל, וכל מה שקורה, בעיקר מי שהגיע לפני שנתיים היו רוסים ואוקראינים, שהשתלטו על לימסול, לימסול הפכה להיות מאוד מאוד יקרה, ואז האירופאים שהגיעו לא בא להם לשלם את המחירים של לימסול, אז הם נמצאים בפאפוס, ויש גרמנים ופולנים ובריטים וצרפתים וישראלים ואוקראינים ורוסים, אז זה יותר אירופאי, ובלרנקה כן אפשר להגיד את זה, שזה יותר מידליסט, כן? יותר מידליסט, יש שם עדיין גרמנים וכדומה, חשוב שתבינו, אפילו אני מכיר משפחה ברזילאית ברמה כזאת, אבא משחק כדורגל, האמת, הפתעה, משחק כדורגל, הוא שוער בקבוצת לרנקה, אבל לחלוטין זה בערך התמהיל.
טוב, מבחינת איכות חיים זה כבר מאוד מאוד אינדיבידואלי. נכון. מה שאני מרגיש, לא מה שאשתה ירגיש, לא מה שאתם ולא מה שאת ולא מה שאתה. כל אחד משהו אחר. מה שצריך באמת לעשות, ואני רואה את זה בעצמי, כשאני הסתובבתי, פשוט צריך לספוג את המקומות. אני לא יכול לומר לכם איזה מקום יהיה יותר או פחות טוב. זאת אומרת, זה רק כי מה שטוב לי לא בטוח שטוב לכם. אני רק אוסיף על זה, שבטח אתם קוראים, רואים, נמצאים בכל מיני קבוצות וכל אחד רושם על מקום אחר, והכי טוב שיכול להיות, וזה גם הסיור נועד, זה לראות בעיניים, כי היו המון משפחות שהגיעו וחשבו שהם רוצים לגור בלימסול, בסוף בחרו לרנקה, וכאלה שחשבו שהם באים ללרנקה, בכלל גרים בפאפוס, ואין כמו לראות בעיניים, לדרוך, להסתכל, להבין, ואז להתחבר. האמת שעבודת השטח, בכלל בנדל"ן ומה שאנחנו מתעסקים, זה. כאילו, באמת צריך לעבוד ברגליים, ללכת, לעבוד עם נעליים נוחות. עקיבים פחות מתאים. באמת אני אומר פה לכל הגברים, תבואו עם נעלי ספורט. טוב, איך לא, מדברים גם על נדל"ן בקפריסין קצת. אמרנו 3 אזורים, לרנקה, פאפוס ולימסול. איתי, נכס חדש מול נכס ישן. בוא נגיד שזה גם נושא שאפשר לדבר עליו כמה שעות, אבל אני אגיד את זה לא בצורה מאוד נדבר על זה קצרה. כמה שעות. כן, אבל אתה יודע, רוצים לדבר על נושא וזה נושא מאוד מאוד גדול. בסדר. זה לא נושא של חצי דקה, אבל בוא נגיד שיש הבדל. הנושא הפשוט ביותר, חדש מול ישן, ישן לרוב יעלה פחות. ישן בקפריסין, בגלל שקפריסין פשטה רגל בשנת 2013, לרוב נראה נכסים עד שנת 2013 ומשנת 2018, ולרוב הנכסים יהיו שנות ה-2000. כן, אני אגיד שרוב הנכסים הישנים יותר נמצאים באזור הפריים לוקיישן, לאט לאט רואים שגם עושים להם תמה כמו שנקרא, מה שנקרא בישראל. התחדשות עירונית. ממש התחדשות עירונית, ממש ככה. הם יותר ישנים, לעומת נכסים חדשים שהם בתקנים החדשים של העולם, רעידות אדמה וכדומה, וגם מבחינת הייצוא, הנכסים הישנים זה 1970. תקשיבו, אמרנו קודם שקפריסין הם 25 שנה מאחורינו. המודרני שלהם זה דברים שהיו גם כן במודה אצלנו, כשאמרו עדיין במודה, בשנות ה-80-90, זה החדש שלהם. אמיתי, רואים את זה ברמת הארכיטקטורה. מה בשבילהם זה יפה. היום אצלהם, בחלק מהמקומות, אתם רואים את הבטון החשוף, מה שבישראל כבר פחות מתלהבים מזה. זה אוקיי? אתה לא אוהב. אני לא אוהב את זה. אתה לא אוהב, יש פה כאלה שכן, אבל בסדר. זה ממש כמו להסתכל בתמונות הישנות ואתם אומרים, אמא, אבא, איך הלבשתם אותי ככה? זה ממש ככה. אתה מסתכל על תמונות ישנות, מה חשבתם? מה זה הצבע הזה? תגידו לי, מה, אני בית"ר והפועל תל אביב ביחד? מה זה הדבר הזה? אז זה בדיוק זה. ולכן זה הנושא הישן. החדש הפך להיות הרבה יותר מודרני, יש המון בניינים, דברים מדהימים, בריכות, חדרי כושר, סאונות וכדומה. בריכות זה נהיה סטנדרט, זה סטנדרט, רגיל. זה ממש בית סטנדרט. פרטי, בריכה. מתחם מגורים יהיה בריכה ציבורית. ואני כאילו אגיד זה... משהו להשקעות, בעיניי בלבד, בעוד 3 שנים היום יהיו הרבה יותר פרויקטים, ואנשים שירצו לסחור נכס, הם קודם כל יבדקו את הנכסים החדשים מן הסתם, חד וחלק. ואז הם ילכו לישנים. מה שאומר שהחדשים יקבלו את רוב הקהל, והם יקבעו את הטון בשוק, ומי שילך לנכסים היד 2 שלא נמצאים בפריים לוקיישן, אלא נמצאים בכל מיני מקומות, זה כנראה אוכלוסייה פחות חזקה, כנראה אוכלוסייה שפחות תוכל לשלם לכם, וכאלה שלא נרצה להתמודד איתם, ולכן... תראו, תמיד תחשבו, אתם רוצים שהשוכרים שלהם יהיו נשים כמוכם. נכון. תחשבו על זה רגע. אנחנו לא רוצים 3 רמות מתחתנו סוציו-אקונומי, אוקיי? כי זה לא אנשים שאנחנו רוצים להתמודד איתם, אוקיי? וגם הם ירצו בעלי בית כמוהם, אוקיי? אז ככה זה ממש אמת שיוצא ממש נוח. עכשיו תראו, יש שינויים דמוגרפיים בנדל"ן שמאוד משפיעים. אנחנו רואים את זה עכשיו בערד, זה מה שכנראה בקפריסין. בערד זו עיר מאוד מאוד קטנה, ועכשיו תוך 10 שנים הם הולכים להשיג, יש להם, זה עיר של איזה 28,000 תושבים, תוך 10 שנים שכבר עברו 2 מתוך זה, הם הולכים לבנות עוד 3,000 יחידות דיור, יש כבר את ההיתרים, אוקיי? עכשיו, זה מטורף, זה אומר שהעיר ב10 שנים מוסיפה לעצמה 40-50%. איפה אתם חושבים שאנשים האלה יגורו שהולכים, שעכשיו בונים? במקומות סבירים פלוס בעיר עצמה, ולכן הנכסים המאוד ישנים, אני לא אגיד ירדו בערכם, אבל לא יעלו כמו אחרים. אני מזכיר, הרווח הוא מגיע מהתשואה הפירותית, מה שאני מקבל בסחירות, והתשואה ההונית, שמה שאני מקבל בעלת ערך, ביחד תשואה מצרפית. טוב, המשכתי הלאה, אנחנו כבר נענה לשאלות.
ובאמת נייעל את עצמנו כמה שניתן. טוב, הבדלי מיסוי, דיברנו על זה, השקעה מול רכישה למגורים, רגע, איתי. הבדלי מיסוי כן צריך להגיד, נכס יד 2 יש מס רכישה, זה כמובן יש איזה מדרגות מס מסוימות, נכסים חדשים, במידה וזה לשימוש אישי 5%, ואם זה להשקעה זה 19%, והחל מאוקטובר 23 שינו את החוקים גם עבור שימוש אישי, זה תלוי בגודל של הנכס ותלוי במחיר הנכס, ולכן אלה דברים מאוד מאוד אישיים, אבל כן צריך לדעת, פה יש מע"מ, משהו קרה, מע"מ 19%, אם אתם רוצים את זה להשקעה, ופה יש מס רכישה. השקעה מול רכישה למגורים, האמונה האישית שלי, אם אתם רוצים לרכוש נכס להשקעה ואתם אומרים לי, אני אבוא לשם ככה 10 ימים בשנה וזה, אז עזוב, בואו נראה, לא. תשקיעו את הנכס לטווח ארוך, זו דעתי. כשאתם רוצים לבוא, קחו את הכסף שקיבלתם, תזכירו. ותלכו ל-Airbnb, תלכו למלון. זו דעתי האישית. אתם רוצים את הסוכרת מנטה לכרית, זה עניין. ורכישה למגורים זה כמובן לרילוקיישן, זה כמובן לפלן בי, זה כמובן לבתי נופש למשפחה, יש המון משפחות שרוצות את זה, יש המון אנשים שרוצים את זה, זה כבר נושא אחר לחלוטין, וכמובן נכס חדש עולה ברוב המקרים על נכס ישן. יש עוד עניין מאוד משמעותי, דירוג אנרגטי. תראו, בגלל כל הטרללת עם פוטין, וכל העניין עם הגז, חשמל לא זול, אוקיי? אז הם משקיעים יותר בדירוג אנרגטי, ובעצם אתם רואים חלונות כפולים, רואים בתים מבודדים, הבתים בדירוג אנרגטי יותר נמוך, פשוט שווים פחות וגם לא יעלו בערכם. נקודה מאוד מאוד חשובה. אני יודע שבאירופה הולכים לתת על זולמת קנסות, בטח. הולכים לחייב לשנות את הדירוג, וזה אומר לשפץ את הבית, להוסיף פאנלים סולאריים וכדומה, וזה אומר בהכרח שמי שמחזיק בנכס יד 2, הוא כנראה יצטרך בשלוש שנים הקרובות לשים יופי של סכום כדי לשפץ את הבית בנושא. תדעו לכם שבאנגליה, איפה שלי יש, בעיר שיש לי נכס, עיר שנקראת הל, יש שם מקומות שבהם השכירות היא אותו דבר כמו חשבון החשמל, בבתים בדירוג אנרגטי נמוך, כי מה לעשות, הם מחממים הרבה, וחשמל זה יקר, אוקיי? זה באמת, לא, זה שווה לקנות חדש, כאילו, בוא נאמר שההבדל בין נכס בין יום לנכס בין 15 שנה, זה לא 15 שנה כמו בישראל, בסדר? זה באמת דברים שונים. טוב, המשכנו. טווח מחירים ותשואות, ממש בקצרה איתי. בוא נגיד, אני אומר לאנשים שבצד הפירוטי אתה קורא לזה, בצד של הטווח, נקרא לזה במיידי, מה אני קוראים בהכנסה הפסיבית, אם אתם ישנים טוב בלילה, בין 5-6%, קפריסין אכן זה המקום שיכול להיות טוב עבורכם. אנחנו לא פה להבטיח 8 ו-9, בעיניי זה לא קיים. זה הטווח בדרך כלל, כן יש מקומות 4.5, יש מקומות 6.5, אבל אם אתם בסדר עם 5-6 זה בהחלט מקום, בלי שום קשר לפוטנציאל עליית ערך. מבחינת טווח המחירים זה משתנה, לימסול היא היקרה ביותר ויש לה סיבה. שם מה שנקרא, יצא דייר, ייכנס דייר, כל עוד הנכס שלכם טוב ואתם מבקשים מחיר ריאלי. הרבה אנשים רוצים לגור בלימסול, אז המחיר שם הרבה יותר גבוה, חדר וסלון חדש בלימסול בפריים לוקיישן, יכול בכיף להגיע לאזור ה-280-300 אלף אירו, שבאותו סכום, בלרנקה כמעט ונוכל למצוא 2 חדרי שינה וסלון בכפר למשל שנקרא ליבדיה, שזה אחלה של מקום. שזה מקום מדהים, ממש. רגע, עם בריכה, חדר כושר וסאונה, בסדר? 2 חדרי שינה וסלון ממש בסכום הזה, ולעומת פאפוס, שבפאפוס באזור ה-350 אלף אירו נוכל למצוא את אותו דבר כמו שאמרנו בלרנקה, זאת אומרת, לימסול היא יותר יקרה, וכמובן מדברים על בתים פרטיים, בלרנקה בתים פרטיים יכולים לנוע בין 350 ל-500, 600 ומעלה, פאפוס החל מאזור ה-400 ומעלה, זה גם יכול להגיע למיליון קו חוף וכדומה. לא, יכול גם הרבה לפני בקאפ סן ג'ורג'. שם זה כבר 3, 4, 5 מיליון, אבל אתם תהיו שכנים של הרבה אנשים מפורסמים, מה שנקרא ככה הם מפרסמים, ובלימסול בהחלט בתים יתחילו שם באזור ה-500 פלוס, צפונה, הכל תלוי בגודל, שטח, בריכה וכדומה. אוקיי, טוב, סיבה לשמה התכנסנו, חבר'ה. רגע, אני רק אוסיף משהו אחרון ברשותך, סליחה. תוסיף. אסור לשכוח שקפריסין זה אי, תמיד שואלים אותנו מה ההבדל בין קפריסין, יוון, מקומות כאלה. אני נמצא בקפריסין מספיק שנים כדי לדעת מה שקורה בקפריסין, בערך בכל מקום, השטחים כבר נקנים, כבר כמעט אין אדמות, ומה שבאמת מעלה את מחיר הנכס הוא הקרקע. הרי עלות בנייה זה עלות בנייה 1,800, 2,000, זה לא משנה. זה אותו דבר. זה אותו דבר, זה לא משנה, מה שמשנה זה עלות הקרקע, וככל שמתקרבים לים כמובן המחיר אמור לעלות, וככל שיש נוף לים המחיר אמור לעלות, וככל שיש יותר שטח. אני יכול להגיד לכם מיום ליום הדרישות עולות, אנשים באים, קונים, ולא רק ישראלים, גרמנים, פולנים, צרפתים, וזה אי.
ולכן יש שם פוטנציאל השקעתי מאוד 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 גבוה, מאוד גבוה, כי בסופו של יום הנכסים הטובים האדמות, באיזשהו שלב זה אי קטן, זה יהיה פחות נגמר, היצע, מן יהיה פחות הסתם. היצע, וכשאין היצע המחירים עולים, ולכן אתם שומעים על העולמות האלה של נדל"ן בקפריסין. טוב, מבנה הסיור. אה, מה שנעשה, זה הטווח של הסיור, יהיה ב-16 לפברואר עד ה-20 כולל. לא באים לשחק, זה באמת באים לעבוד, צריך לבוא עם נעליים נוחות, עם בגדים נוחים, thread lightly מה שנקרא, לא להגיע עם 30 מזוודות, באים לעבוד, אנחנו נגלה אפס רחמנות לאנשים שהולכים לאט. לא הולכים פיזית, אבל ההתנהלות היא, באתם לעבוד, זה ימי עבודה ארוכים, אנחנו לא בנופש. בכל עיר יהיה סיורים בשכונות מומלצות, סיורים בסביבות בתי ספר, אולי נוכל להיכנס לבתי ספר, תלוי, הם לא אוהבים קבוצות גדולות. נעשה ביקורים, באתרי פרויקטים בבנייה, בפרויקטים קיימים כבר, מקומות שזה רק שטח, ונגיד לכם, תראו איזה יופי שדה קוצים, פה מחר ייבנה. אנחנו נעשה סקירה של מערכות החינוך בעיר, נדבר על פינות חמד, אני מת על זה, יש מקומות שהם פשוט וואו, מדהים להיות שהם נוסעים 10 דקות, ופתאום נפתח בפנינו, הרי זה אי שהוא לא מישורי לחלוטין. בלרנקה יש איזה פינת חמד למעלה עולים, רואים כמה כפרים שלמים, כל כפר זה אלפי תושבים לצורך העניין, 3, 4, 5, 8, ויהיו לנו כמה ארוחות משותפות, אוקיי? אבל לא תמיד, זה בהתאם ללו"ז עצמו. אנחנו לא מראים לכם את הלו"ז, מה עושים כאילו כל שעה ביום, זה באמת כשנגיע, מי שירצה, אבל בגדול, ב-16 לחודש, טיסת בוקר מאל על, אנחנו אוספים מהשדה ב-9 בבוקר, יש לנו מיניבוס, שלוקח אותנו בעצם, מי שירצה, לא חייבים, אנחנו דואגים גם ללינה ברמה מאוד גבוהה, אבל גם זולה, כי זה גם לואו סיזן, אז מן הסתם הכל זול שם, וזה, אני הייתי במלון שאנחנו הולכים להיות שם, זה פשוט, זה ריזורט, זה מקום מקסים ממש, ממש מקסים. יש לנו סיור בלרנקה, סוף היום, כאילו סיור אינטנסיבי, סוף היום, כל התיקים באוטובוס, סוף היום, צ'קין בבלון, הפסקה, מקלחת, מה שרוצים, אנחנו עוברים תכנים פיננסיים, אוקיי? אני כבעלים של חברה ייעוץ פיננסי, אנחנו מוסיפים את זה, וזה לא רק יהיה הנכס פה בקפריסין אלא שם, אלא ערך מוסף יהיה מאוד רחב, פנסיה, השתלמות, שוק ההון, נדל"ן, כל מה שכתבתי בהתחלה, במה שאנחנו עושים בחברה, אתם מקבלים את זה. זה לא ייעוץ פיננסי פרטני, מי שישב איתי נוכל לעבות מצגים, אבל בוא נאמר את זה ככה, לנו יש 18 לקוחות, שהחליטו שהם יועצים פיננסיים, מתוכם 3 מנהלי קבוצות בפייסבוק. זאת אומרת, אני באמת יכול לומר, אנחנו עושים את זה כבר קרוב לעשור, אנחנו התחלנו הרבה מההכרה הפיננסית בארץ, אנחנו נביא את זה לטיול. מדי פעם נעשה ארוחות ערב משותפות, בעיקר בשביל לסגור את היום, גם תהיה קצת הדרכה לקיפול. למחרת, קמים מוקדם בבוקר, יוצאים מקופלים כבר ללימסול, יש לנו יום שלם בלימסול, עיר גדולה, הרבה מה לעשות. מסיים את היום ממש, זה אפילו לא אחר צהריים, זה ממש ערב בפאפוס, צ'ק אין במלון, מקלחת, הולכים לישון, די עייפים. 18 לחודש מתעוררים סליחה, כמו שאמרתי, סוף סיור של לימסול, נוסעים עוד 45 דקות, שעה, מגיעים למלון בפאפוס, שם ישנים, למחרת בבוקר סיור בפאפוס, תכנים פיננסיים, יועברו במלון, יש לנו כיתת לימוד יהודית במלון, מקום מקסים, ממש, בסטנדרט מאוד גבוה, תענוג להעביר שם. 19 לחודש אנחנו נעבור הדרכת קבלנים. לא, עכשיו צריך להבין, פה זה כבר נאומי מחירה. הם רוצים לתת המון ערך, בסוף הם רוצים שנקנה מהם, צריך להבין את זה וזה בסדר. יהיו לנו תכנים של קפריסין ואז גם תכנים פיננסיים, באמת זה יהיה יום לימודי. ב-20 לחודש, שוב תכנים פיננסיים, זה משתנה כי תכלס צריך יום אחד מלא לכל עיר, לא הרבה מעבר. אנחנו נדבר על מחלקת מיסוי, מחלקת קריאת חשבון, מחלקה משפטית ועורכי דין, באמת סוגרים את כל הפינות. אתם יוצאים מהסיור הזה בסטטוס 0 שאלות. אמרו לי כל הטוב הזה, זו שאלה מצוינת, באמת. עכשיו שימו לב, עלויות לוגיסטיות עשויות להשתנות, אנחנו ניסינו לאגד הכל ביחד. זה העניין. אדם יחיד שיגיע ישלם לנו 2,900 שקלים עבור כל הסיור. אמנם הכוונה הייתה בהתחלה למשק בית, אבל מבחינתי גם שני החברים שרוצים לבוא ביחד, עדיין יהיה המחיר הזוגי.
3,400, אנחנו לא מעמיסים על זה, זה לא מטה הרווח שלנו, הראשון זה הרווח. תחבורה זה פחות או יותר 600-700 יורו ליום למיניבוס, אז זה המשמעות השקלית, בשביל כל הסיור מן הסתם. מן הסתם עוד בן אדם לוקח עוד קצת. בלינה הפרשים לא משמעותיים בין יחיד לזוג, כי הרי זה חדר זוגי, אז יש איזה 10-11% הבדל במלון עצמו. דרך אגב, זה ממש נמוך, אם תחשבו על זה, מלון ברמה מאוד גבוהה, זה מחיר שאנחנו קיבלנו. השורה התחתונה, 5,500 ליחיד, 6,580 לזוג. לקוחות החברה שהם לקוחות קיימים כבר, יקבלו עוד הנחה, אוקיי? על החלק המקצועי, חלק שאנחנו גובים. מן הסתם, הלוגיסטיקה זה לוגיסטיקה. לא חייבים לבוא בתחבורה שלנו, ולא חייבים להתארח במלונות שלנו. פשוט מבחינה לוגיסטית ועניינית, זה יהיה מאוד נכון לעשות את זה. אנחנו לא מחכים לאף אחד. אוקיי. שאלות, אם יש, כי דיברנו המון, על הבסיס עד כאן. שאלות לגבי הסיור, ואז אני אענה על כל הרצף שהיה. יש בצ'אט. כן, כן, אוקיי, אז אני עונה. או, איתי, האם בשביל לקבל תושבות חובה להישאר נוכח רוב הזמן כן, אמרתי, בקפריסין? צריך להיות פעם בשנתיים כדי להישאר עם התושבות. לפחות פעם בשנתיים להגיע. טוב, ענינו על הדברים האלה, בסדר? סכום להפקדה דיברנו הוא על זה חלק גם. מההוצאות, כן? זה לא... יש לא. את ה... רגע, שנייה, אמסור לה זה מה שאמרתי שצריך להיות נחמדים לדעתי, אבל זה תמיד טיפ לחיים. צריך להראות את הסכום בתחילת השנה, את כל ה-X, נכון? בסכום הבקשה, בזמן כן, הבקשה. אבל מיד אפשר להשתמש בו. אפשר לעבוד במקביל כישראל, בישראל כן, אבל תכלס החברה שלך תיתן שירותים, ככל נראה. כן, אבל אם הוא שכיר, הוא לא יכול לנתק תושבות. נכון. יש הבדל. אי אפשר להישאר שכיר באותה חברה, אי אפשר את הזיקה הזאת. טוב, גולדן ויזה לא נותן הרבה. איתי? לכן אמרנו שיש פה גם את הנושא של פתיחת חברה. פתיחת חברה, זה תלוי למי. גודל ויזה, הרבה אנשים רוצים את זה מה שנקרא כפלן בי, את האופציה לשהות במקום אחר וכדומה. וגם הדרך במקרה להשיג אזרחות. זה מתאים לאנשים מסוימים, anyway כשרוכשים נכס מעל 300,000 אירו אפשר להגיש לזה, זה כל אחד בקונסטלציה שהוא רוצה. לכן יש פה כמה אופציות וזה מתאים לכל אחד משהו אחר. מה קורה עד אז מבחינת, עד שמאשרים ניתוק תושבות. שוב, זה יועץ מס, יועץ מס צריך להגיד לכם את זה בצורה נכונה, איך אנחנו עושים את זה כמו שצריך, כדי שהוא יוכל לטעון רטרו ושלא תשלמו מס בישראל. בעיקרון אנחנו עושים את זה רטרו, בסדר? לא מה שהבנתי בישראל ולפתוח חברה בקפריסין. כן, אבל אתה עדיין, אם אתה גר בישראל ויש לך חברה בקפריסין, אתה תשלם את המס בקפריסין ואז תעשה השלמה לחברה בעם בישראל. אז לכן, אם כבר פותחים חברה, וזה מה שמעניין אותנו לחסוך במס, אתה צריך לגור בקפריסין ושהחברה תהיה בקפריסין. נכון. מה לגבי ניקוסיה? ניקוסיה זה עיר מאוד, מאוד פלט, מה שנקרא, זה עיר שאין בה יותר מדי תנודות בעולם הנדל"ן, אין שם יותר מדי, אנחנו לא רואים שם שינויים. זה חלק מזה בגלל הקרבה לאזור הכבוש הטורקי, אוקיי? בוא נאמר את זה ככה, לא יודע כמה תרצו לגור שם, לא יודע כמה תרצו להשקיע שם. מזג אוויר כמו בארץ, חד משמעית. רק טיפה פחות לחוץ, מעלה 2 פחות, כי הם קצת יותר צפוניים. כל מה שאמרתי לגבי הסיור זה בשקלים, לא באירו. סליחה, לא, אנחנו בישראל, אז כל מה שיש פה זה בשקלים, אוקיי? זה 5 ימים מאוד אינטנסיביים, ברמה של כאילו מאוד גבוהה. אני קיבצתי כמה שאפשר את החלק שאני גובה עליו, שזה הסיוע המקצועי, אז זה באמת לא מוגזם באופן יחסי לערך שמתקבל. אוקיי, עוד שאלות אם יש. יש משהו בצ'אט? כולל טיסות? בוודאי שלא. טיסות אליכם. איך נראה? בסדר גמור, אני עכשיו עונה על זה. אני לא מתעסק בטיסות, עשיתי את זה פעם, זה כאב ראש שאני לא יכול לעמוד בו. ניתן לכם תארכים, כנראה שנהיה ביחד במטוס, בסדר? אבל אני לא מתעסק בטיסות. נגיד שבדקנו על הטיסות, כן?
בדקנו על הטיסות, לא סתם נתנו את הטיסה הזאת, אנחנו מכירים שיש את הטיסה הזאת, מחירה במחיר מאוד מאוד טוב ופייר, אלה התאריכים שאנחנו מתכוונים להיות ביחד איתכם, גם בטיסה הלוך. אפשר להגיע לפני מן הסתם, כן. אבל תראו, אנחנו נהיה מאוד קשיחים, שעה 9 אוספים אתכם, 9 ודקה ביי, תרוצו אחרי האוטובוס, כאילו מה שאני אומר לילד שלי, שירוץ אחרי האוטו אם הוא מאחר. אני לא מממש את זה אף פעם, אבל זה. לגבי החוקים לגבי Airbnb, יש את המגבלה האירופאית. בואו נגיד את זה ככה, מדובר גם על יוון המון המון שנים ולא באמת עושים את זה יותר מדי, גם בקפריסין כרגע צריך להגיש את האישור ל-Airbnb, זה רק עניין מה שנקרא להגיש איזה מסמך ומקבלים את האישור, החוקים שם שונים, צריך לקבל את האישור לזה, צריך לוודא שיש ביטוח מסוים ומיסוי שונה, זה משהו שנוכל לדבר עליו באופן פרטני. יוני גולן, תשלח לי וואטסאפ ועוד מעט נראה לך איך, ותכתוב לי מה שאתה רוצה ואתה לא יכול במועד הזה. אני לא יודע מתי יהיה הסיור הבא, אבל מן הסתם יהיו עוד. טוב, מי שרוצה לשלוח לי וואטסאפ, זה הנייד שלי, אפשר לשלוח לי הודעות 24/7, אני לא קורא את זה 24/7, לא עונה לכם, אבל אפשר לשלוח, זה לא מפריע בלילה. QR קוד, אפשר לקבל את הקוד עצמו ולשלוח, או לרשום את המספר. לרשום שם פרטי, שם משפחה, גיל, מעוניין להצטרף, מעוניינת לסיור נכסים בקפריסין, וכמה רוצים להגיע. אוקיי? משם אני אעשה כמה שאלות בשביל להבין מי נמצא מולנו, שאתם באמת בסדר, ואני אשמח לגבות לכם תשלום, כי זה מטה לחמי. אני משתתף לתאריכים נוספים, ובסופש, תראו, אנחנו צריכים לדבר עם בעלי מקצוע, הם לא עובדים בסוף שבוע, אוקיי? שבת, ראשון, שני, כאילו תחילת שני אין עם מי לדבר. עכשיו, תראו, גם אנחנו אנשי משפחה, אוקיי? בסופו של דבר צריך להבין, זה לא משהו שעושים בשעות הפנאי, מייעדים לזה כמה ימים, לוקחים ימי חופש. אם מישהו רוצה לשנות את החיים שלו, זה חלק מהעניין. אני לא מכיר דרך לעשות זה בין 2 ל-4 כשיש הפסקת נמנום. ושימו לב, הימים מאוד אינטנסיביים, מאוד. אנחנו ממש מתחילים בבוקר, מסיימים בערב. טוב, כל אחד יכול לשלוח לי עכשיו, אם בא לכם גם היי, שמי כך וכך, הייתי בוובינר, תודה רבה, ואז יש את התקשורת. טוב, זה הדף העסקי של החברה, אני אשמח לחבב, שזה לייק, זה מישהו שאני מכיר אמצעי. אם מצאתם ער ובלר שהיה ביקורת אוהדת, תמיד דבר חיובי, רק אני פחות מחפש מחמאות, אלא יותר שיקוף. וזה הכל, חברים, תודה רבה בעבור ההקשבה, אני מאוד מעריך את זה. שמחנו, השאלות יהיו מאוד ענייניות, לילה טוב לכולם. ביי תודה ביי. רבה.